טוב. ערב טוב לכולם. השיעור ננסה להקדיש אותו לרפואת ברק נחמן בן אביבה ורפאל, שיהיה לו רפואה שלמה. בחור צעיר נכנס לקומה, כמות האסונות מתגברים עלינו מדקה לדקה, לצערנו הרב. השם יעזור לנו. במצב כזה שאנחנו נמצאים בו, אנחנו כמה ימים אחרי פורים. האמת, השנה היה כמעט בלתי אפשרי לשמוח בפורים. איך אפשר לשמוח? את מי אנחנו מרמים? מצווה לשמוח בפורים, מצווה לשתות יין, לאכול בשר, לעשות סעודה, ליהנות מהחג, שמח את האישה ואת הילדים, משלוחי מנות, מתנות לאביונים, כל זה אנחנו יודעים. אבל תכלס, אם נהיה אמיתיים, עם יד על הלב, יש לנו סיבה אחת לשמוח? יש איזה נקודת אור אחת אפילו? מה קומה? המצב הכלכלי מדרדר, ממשיך לדרדר משבוע לשבוע. המצב של החינוך ילדים ממשיך לדרדר. לא נהיה יותר טוב, נהיה יותר גרוע כל הזמן. פרסמו בארץ מודעה לפני כמה ימים בישראל, אלפי הורים בישראל פוחדים לשלוח את הילדים שלהם לבית ספר. פוחדים, משאירים אותם בבית, שומעים? פוחדים לשלוח את הילדים, הילד נשאר בבית. למה הילד שלך בבית? אני פוחדת שיתקרו אותו, פוחדת שיעשו לו משהו. מה, טירוף בישראל, כזה דבר. אני כבר אמרתי את הדברים לפני 10 שנים, שזה נגיע למצב כזה כבר, שילד ישלחו אותו לבית ספר חילוני, יכול להיות שלא יחזור משם. כבר יש שדה קרב. והנה הימים האלה לצערנו הרב מגיעים. לא שבאמריקה המצב יותר טוב, גם כן חמור מאוד, ברוב החלקים של ארצות הברית, גם המצב חמור מאוד. לכן, אנחנו נמצאים במצב קריטי מכל הבחינות, לא פשוט. מלבד זה שהחינוך מדרדר והבריאות ואנשים בלחץ וכולם כמעט כבר לוקחים כדורים נגד דיכאון וכל הדברים האלה שמסביב, פרסמו השבוע מודעה שממש שרפה לי את הלב. לא יכולתי ליהנות בפורים הזה רק בגלל הדבר הזה. תתפלאו, יש אישה אחת עשירה מאוד שבעלה היה בעל צדקה שמחלק מיליונים למטרות צדקה. שמעתם על אדמונד ספרה הבנקאי? לפני כמה שנים יש לו בית במונטה קרלו, הוא נשרף חי בתוך הבית. למה הוא נשרף? למה הוא נשרף אנחנו לא יודעים, זה רק הקדוש ברוך הוא יודע. אבל איך הוא נשרף מבחינה טכנית? אי אפשר היה להציל אותו בגלל שכל הבית שלו עם כל מיני סקיוריטי, כל מיני ביטחון וקודים ודלת ננעלת ואי אפשר לפתוח מבחוץ, לא יכלו להיכנס לחלץ אותו. הוא ננעל בתוך הבית, הוא נשרף בתוך, בתוך האחוזה שלו, וילה שלו, לא יודע בדיוק מה זה היה שם, במקום של עשירים. בקיצור, מי שירשה את כל המיליארדים שלו זה אחת בשם לילי, אשתו, לילי ספרה. ולפי מיטב ידיעתי היא המשיכה לתרום לכל מיני מקומות שהוא היה נוהג לתרום. אבל השבוע שמעתי, לפני שבועיים שמעתי בחדשות שהפסל הכי יקר בהיסטוריה נמכר ב-104 מיליון דולר. חשבתי לעצמי, כשאני נוהג במכונית, מי הטיפש ששרף 104 מיליון דולר על פסל, אומנות? 104 מיליון דולר? ולפני כמה ימים התגלה לי שזו אותה גברת, לילי ספרה. 104 מיליון דולר שרפו על איזה פסל של איזה פלגמט, איזה גוי איטלקי אחד, אומן. ואם תראו איך הפסל הזה נראה, לא תאספו אותו ב$5 מהרחוב. סתם גיבוב של כל מיני הדבקות כאלה, לא יודע, זה ממש מכוער כל כך. אפילו בתור תכשיט, נוי, זה לא כדאי להכניס אותו בבית, מרוב שזה מכוער. 104 מיליון דולר. זה לא סתם, זה הקדוש ברוך הוא מראה לך בעולם הזה עד איפה מגיע השקר של כל החיים העלובים האלה שיש בעולם הזה, עולם בלי תורה. זה פעם שהייתי ילד,
בבתי ספר לימדו את האגדה הזאת של הנס קריסטיאן אנדרסן. אתם מכירים אותו? המלך הוא עירום, בגדי המלך. כן? שכולם עומדים ומראים איזה חליפה המלך לובש, עד שקם איזה ילד אחד צועק, מה קורה פה? המלך הוא עירום. עבדו עליו. בסיפור שם לפחות היה סוף נורמלי. כי כולם פתאום התחילו לצעוק, המלך הוא עירום. היום אין מי שיצעק המלך הוא, אנשים נהיים יותר טיפשים מרגע לרגע. לא מתקדמים. אתה שומע אומנות, קנו כזאת תמונה, קנו... עכשיו, מי אלה? רובם יהודים. עכשיו אתה בא אליהם עם כל הכבוד לקצת תרומות שהם נותנים פה ושם, מתפעלים שהם רשמו איזה מיליון דולר צדקה. מה זה? יש להם מיליארדים, הם עושים טובה שנותנים $1,000 צ'ק, $2,000 צ'ק, אחר כך מתפלים למה הם נשרפים ולמה מתרסק ההליקופטר שלהם. אחר כך מתפלים. זה הקדוש ברוך הוא רואה את האמת, אנחנו לא רואים את האמת. אנחנו לא רואים, אנחנו לא יודעים על אף אחד כלום. אלה שנראים קמצנים יכול להיות שהם נדיבים מאוד, ואלה שנראים נדיבים יכול להיות שהם קמצנים מאוד. זה רק השם יודע מה הוא מרוויח ומה הוא נותן, ולפי זה אם הוא צדיק או רשע, זהו. אנחנו לא יכולים לדעת, אבל מטבע העולם לא צריכים להיות גאונים כדי לדעת שאנשים לא נותנים אחוז ממה שהם צריכים לתת. אחד שמרוויח מיליארדים, אז לפחות הוא היה צריך לתת מיליארד דולר צדקה, לא? אם הוא שווה כמה מיליארדים. כל אלה ששומעים עליהם, זה שהיה 4 מיליארד, זה 10 מיליארד, זה 30 מיליארד, הם הולכים למסעדה פה במנהטן, משלמים לארוחת ערב $65,000 לשולחן. תבוא אליהם, תגיד להם, אני רוצה להציל ככה, אני רוצה להציל מסכנים, אני רוצה לעזור ליתומים, לאלמנות, צוחקים עליך. מי אתה להציל את העולם? מה אתה משוגע? מה אתה זה? מה? צוחקים עליך, מה אתם חושבים? לא יאומן מה שקורה פה. הוא ילך יבזבז על איזה כמה צלחות, $65,000, תבוא תגיד לו, אנשים נמקים, משפחות מתפרקות, צריכים להציל, לעזור, בוא, תעזור, תבוא, תן יד. אין לו זמן בשבילך. מה אתה מבזבז לו את הזמן? זה המציאות היום בעולם. 104 מיליון דולר. איי, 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 איי. אנחנו מתקרבים לפני פסח, זהו. כתוב שפסח, 30 יום לפני הפסח, צריכים להתחיל ללמוד את ההלכות של פסח, כי יש המון הלכות בפסח ללמוד. מצד שני, אני אומר לכם, שהמון ממה שאנשים עושים בהכנות לפסח, זה סתם בזבוז זמן וכסף. כשאדם הוא לא מלומד, הוא לא יודע באמת את ההלכות על בוריים, אז הוא נאלץ לעשות הרבה שטויות. מה פירוש? הוא לא יודע עכשיו איך מכשירים, איך עושים, איך... יש לפעמים דרכים זולות מאוד להפוך את המטבח שלך לסופר כשר לפסח. אנשים לא יודעים, אז הם ראו איזה טיפש אחד עושה משהו, כולם מעתיקים ממנו. זה לא רק בעולם החילוני יש מעתיקנים. זה בכל מקום ככה. רואה איזה אחד, הביא קיורים מפלסטיק, ציפת הקירות בניירות כסף, ציפת הברזים בניירות כסף, מחליף את הרצפה. מה הולך פה? לא יודעים, אנשים לא יודעים הלכות. בגלל שלא יודעים הלכות, האנשים שלהם עובדות כמו עבדים במשך חודש ימים. אין להם רגע של מנוחה, וזה סטרס. זה לחץ נפשי, יש לה גם ילדים לטפל, ובעיות, ופרנסה. ומה קורה? במקום שאנשים ייהנו מהחג הזה, זה חג שזה, איך אומרים? זה טראומה של כל אישה. רק מתחיל, רק אומרים את המילה פסח, אתה רואה, האישה כמעט מקבלת התקף. התקפי חרדה. ממש ככה. אני רואה את זה בכל מקום. זה לא אמור להיות ככה. בית ממוצע נורמלי ביומיים גומרים את הכל. ביומיים. אם יש לה עוזרת ספנישית, כמו שלרוב אנשים פה, ביומיים היא מנקה את כל הבית. כל מה שעושים זה לא סתם, ממש מטרטרים את האנשים. במיוחד היום שהתנורים יש להם סלף קלין, אתה מכניס את הכל בפנים, לוחץ שעתיים, זה מכשיר את הכל, נגמר הסיפור. גם את הכיורים, אתה שם קצת אקונומיקה, מים רותחים, נגמר, ממש צ'יק צ'ק. אבל מטריפים את האנשים, במיוחד רוב האנשים יש להם סטים לחוד לפסח. לא צריך להתחיל לעשות עגלה, בארץ עדיין אנשים עושים עגלות, נו, בסדר. אבל פה כמעט אין משפחה שאין להם סטים מיוחדים לפסח, צלחות לחוד, זה אז מה, מכניסים את כל אלה לחוד, לוקחים את הצלחות החדשות, ולהקים טוב את המטבח, נגמר. וגם נאמר חס וחלילה, זה היה כמה פירורים של חמץ על הרצפה, נאמר, אחרי כל הניקיונות. ומאלה עושים ביטול.
ביטול הזה מבטל את הכל, נגמר. ביטול שעושים לחמץ בערב פסח, בשריפת חמץ, עושים ביטול שגם אם נשאר חמץ בבית, הוא בטל ומבוטל כאפרה דארה, כאפר הארץ. ואם אתה לוחר את החמץ? אני לא מאמין במחירת חמץ הזאת, זה סתם בלוף אחד גדול כל הדבר הזה. והראיה של זה, זה שלא רק אני לא מאמין, גדולי עולם שהיו עיררו על הדבר הזה. כל הסיבה שעשו את ההסכם הזה של המחירת חמץ, זה כדי להקל על בעלי המקולות, אלה שיש להם טונות של סחורה בחנויות, מה יעשו? ישרפו את זה? ישמידו את זה? אז עשו להם הסכם מחירה עם הגוי, ולאט לאט זה יתפשט לכל אחד שיש לו 100 גרם לחם, הולך מוכר את זה לגוי. אתה מבין? הוא יראה את זה ברחוב, הוא לא מרים את זה אפילו. אבל עכשיו הגיע פסח, מצווה למכור לגוי. מה? מה יש לך? 50 בקבוקי וויסקי? מה יש לך למכור? 4 חבילות פסטה, 2 דולר? 2 בקבוקי בירה, עוד 2 דולר? תגמור את זה, מה שלא תחלק לגוי ונגמר. מה אתה משאיר דברים בבית, להסתכן? כי הרי מה קורה אם המחירה הזאת לא תפסה? כל שנייה נכשלים בשלוש עבירות מהתורה למשך 7 ימים. כל שנייה, תחשבו לעצמכם כמה עבירות בחג אחד. על מה שרצו לחסוך 20 דולר, עוגיות קצת, כואב לו הלב, איזה חבילה ופלים. התורה אומרת חכם עיניו בראשו. אדם פיקח, קודם כל חודש לפני פסח הוא לא מכניס שום חמץ חדש לבית. לא קונה יותר פיתות, ספגטי, גומר הכל. גמרת לפני הזמן, תקנה 10 פיתות, 10 פיתות תקנה. גמרת, תקנה עוד 5. אל תאחסן בבית חמץ. בקבוקי וויסקי לא מומלץ לאחסן בבית. אחד פה ושם, גומרים אותו, קונים חדש. לא כדאי לאחסן. אלה שאספנים ועושים את כל הבקבוקים האלה, בגלל זה הם צריכים ללכת למכור את זה לגויים, ומפה מתחילים כל הצרות. בקיצור, צריך לגמור את החמץ לפני פסח. מעכשיו כבר יש עוד 3 שבועות, תתחיל לבשל. מה יש לך? חיטה, שעורה, אני יודע מה, פסטות, עוגיות, תתחיל לחלק לילדים, תתחיל להוציא כל יום, שלח להם לבית ספר, תגמור את הכל. ולא צריך למכור שום דבר לגוי. וכל הדברים שיש לנו בבית, דרך אגב, שהם לא קשרים לפסח, צריך לבדוק דבר דבר, את הקופסאות שימורים, את כל זה, אם אין ברכיבים משהו שהוא חמץ. אם למשל מלפפונים חמוצים, אמנם זה לא קשר לפסח, אבל אין בזה חמץ. זה שאנחנו לא אוכלים את זה, זה רק מהחשש של אחד למיליון שנפל שם אולי איזה חמץ. אבל באמת במציאות, זה לא חמץ. אתה יכול להשאיר את זה בבית, בלי שום בעיה. אתה שם על זה איזה נייר או ניילון, מכסה את זה ונגמר, או נועל את זה בזה ארון. טונה, כל הדברים האלה, טירס, זה אין בזה חמץ. אבל כתוב לא יימצא. אז אני מסביר, אין בזה חמץ. אין. רוב הדברים האלה שאנשים נכנסים ללחץ ומוכרים לגויים, זה לא צריך בכלל. רק דברים שיש בהם רכיבים של חמץ. למשל, אתה רואה כתוב בפנים וויט, זה חיטה. ברלי, וויט סטראץ', אני יודע מה, כל מיני דברים שממש ידוע בוודאי שהם חמץ. אז אלה, תגמור אותם לפני הפחד. כל שאר הדברים, תבלינים, תבדוק בתבלינים, אם יש לפנים קמח או לא. אם יש קמח, חמץ. קמח תחון, מסתם הנגע בזה מים, זה נהיה חמץ. בסדר, אז תגמור את זה. איך יעשו מחלטות? כלי ניקוי צריך להיות קשר לפסח? לא צריך כלי ניקוי להיות קשר לפסח. כלי ניקוי זה לא ראוי לאכילה. של כלב. לא ראוי לאכילה של כלב, ולא ראוי לאכילה של אף בן אדם, קל וחומר. זה לא צריך, לא צריך. גם לא הפסמים וכל הדברים האלו. למה עובדים עלינו? אז אני אומר לכם, אני אסביר לכם, נהיה מזה תעשייה אחת שלמה, ולפעמים, רוב הדברים שאנשים עושים, זה מי מניע את הכל? זה מאחרים, מאחרים שרוצים לעשות כסף, ממציאים לך כל מיני דברים חדשים, הנה, סבון כשר לפסח, זה כשר... מה זה סבון? סבון זה אוכל, אוכלים את זה? מה יש בזה? כימיקלים רעל יש בפנים. מי? שחד שיניים זה בעיה, בגלל שיש בזה טעם, זה כבר בעיה, זה ראוי שיהיה כשר לפסח. אבל עוד פעם אני אומר לכם, זה דברים האלו צריכים לדעת את ההלכות. ברגע שאתה לומד את ההלכות, אתה רואה שפסח זה קלי קלות. יומיים, שלושה, הבית שלך מצוחצח. יש לך בית ענק? שבוע. כבר חודשיים לפני מתחילים להוציא, לפרק. לא מבין. כשכבר האישה מגיעה לליל הסדר, תסתכלו בשולחנות, איך האישה כבר נרדמת בשולחן. ומצווה בשבילה מהתורה לשמוע את סיפור האגדה. יציאת מצרים.
נשים, ילדים, כולם חייבים לשמוע את הסיפור הזה. כל הויגדת לבנך ביום ההוא. כל המשפחה, אישה לא פתורה מזה, צריכה לשבת בשולחן, לשמוע. מה היא עושה מסכנה, היא כבר רדומה, ועוד היא צריכה כל הזמן לצאת ולהביא אוכל. יצא שכרנו בהפסדנו. טוב, בואו נתקדם הלאה. אתם יודעים, אצלנו בתורה כתוב ועשית הישר והטוב בעיני השם. ככה כתוב בתורה. ועשית הישר והטוב בעיני השם. רוב האנשים היום שאתה מתעסק איתם ואתה מדבר איתם, הם עושים הישר והטוב בעיניהם, לא הישר והטוב בעיני השם. למשל, יש שני סוגי אנשים. יש אנשים שמתאימים את התורה לעצמם, ויש אנשים שמתאימים את עצמם לתורה, והם בודדים מאוד. בודדים מתאימים את עצמם לתורה. זאת אומרת, התורה אומרת א' ב' ג', והם עושים מאמץ לעבוד, לעמוד בקריטריונים של התורה א' ב' ג'. בודדים. רוב האנשים מעוותים את התורה כל דקה בחייהם כדי שיתאים לתאוות שלהם. וזה מה שנקרא או רשע, או רשע, או אם הוא לא רשע, אז הוא נקרא נבל ברשות התורה. מה ההבדל בין רשע לנבל ברשות התורה? רשע עושה עבירות במפורש, במזיד, ממש עבירות, רק מה הוא מתרץ את זה בכל מיני שיטות. הנבל ברשות התורה הוא יותר פיקח. הוא כבר לא עובר את הקו האדום, זאת אומרת הוא עושה לפי ההלכה, זה מותר, זה יתיר, זה ספק ספקה, זה ככה עושה, אבל אין לו בעיה, הוא גומר אנשים, הוא עושה זה, עושה את זה בצורה כזאת, איך אומרים? בצורה שאני לא עובר על החוק. הגמרא אמרה, זה מאוד מעניין, אתם יודעים, יש בהלכה כזה דבר שנקרא על פי דין, יש כזה דבר שנקרא לפנים משורת הדין. מה זה לפנים משורת הדין? זאת אומרת, נכון, אתה פטור, אבל אף על פי כן, תשתדל לעשות לפנים משורת הדין. אותו דבר בממונות. כתוב לא חרבה ירושלים, אלא בגלל שהעמידו דברים על הדין, שעשו בדיוק לפי הדין. והיה מקום ברמתה לעשות לפנים משורת הדין. או שכתוב קדש עצמך במותר לך. לא במה שאסור, מה שאסור זה פשוט. אתה יודע, השם אמר אסור, תאכל חזיר. קדש עצמך במותר לך. מה פירוש? מותר עכשיו לאכול סטייק. אתה אומר, הקדוש ברוך הוא, אני אתגבר על התאווה שלי. זה מקדש את האדם. זה כמו שהקריב קורבן. קדש עצמך במותר לך. אולי אני מדבר ברמות קצת גבוהות מדי, בוא רגע נרד חזרה לקרקע. בתורה כתוב ככה, תראו, ועצנה לכת עם אלוקיך, זה במיכה כתוב, בנביא מיכה, מיכה וב, ועוד כתוב בתהילים למד זין, טוב מעט לצדיק. מה הפירוש של שני הפסוקים האלה? הם קשורים זה לזה. ועצנה לכת, המילה צנוע בעברית יש לה כמה משמעויות. צנוע זה הדבר הברור שכולם מבינים, אישה צנועה, גבר צנוע, צנוע מבחינת ההתנהגות, מבחינת הלבוש, דברים שהאנשים האלה עושים, זה נקרא או צנוע או פרוץ. צנועה ופרוצה, כן? זה דבר והיפוכו. אחר כך צנוע, יש לו עוד משמעות. זה אדם שהוא ענב. ענב, לא גאוותן. צנוע, כביכול ההפך מגאוותן. ענב. ועוד צנוע יש פשוט. לא גרנדיוזי. יש פשוט. Down to earth, מה שאומרים באנגלית. צנוע, לא, לא עם הארץ, מה פתאום? עם הארץ זה משהו אחר. צנוע, חיים צנועים, יש לו מיליונים, נוסע באוטו פשוט. לא מושך שום תשומת לב. יש לו בית הכי פשוט. ריהוט פשוט. שעון הכי פשוט. חליפה הכי פשוט שאפשר. שום דבר לא גרנדיוזי אצלו. לא איש פלאשי, שואו אוף. אין אצלו. זה, אתם רואים, הצנוע יש לה כמה משמעויות. והצנה לכת עם אלוקיך, אחת הדרישות שהקדוש ברוך הוא דורש מכל אדם שרוצה להתקרב אליו, אתה רוצה להיות קרוב אליי, אחד התנאים, תחיה חיים פשוטים. לא מחפש טווסים, פפיונים, כל מיני חליפה של המעצב הזה ושל המעצבת ההיא. עזוב אותנו מהדברים האלה, זה תשאיר לגויים, אלה חיים בסרט. אתה רוצה להיות קרוב אליי? פשטות. אני השם הענק הגדול, אני בעצמי מנהיג איתך העולם הזה, פשטות, אני לא מחפש לך שתעשה לי
חיים פשוטים. לכן הקדוש ברוך הוא מתאהב גאוותנים. כתוב, ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך. יגיע מצב שאתה תצבור כסף וזהב, כן, וכסף וזהב ירבה לך, וכל אשר לך ירבה, ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך. כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. שאדם צובר כוח ורכוש, באופן טבעי, ככל שהוא מתרבה יותר, יש לו תאווה חזקה לשכוח את יוצרו ואת זה שמספק לו את כל מה שיש לו. כך דרך העולם. למה הקדוש ברוך הוא כל כך העריך את אברהם, יצחק ויעקב? שלושתם היו מיליונרים, בעיקר אברהם, שהוא היה ביליונר במונחים של היום, וכל דבר היה קשור הקדוש ברוך הוא. יום אחד אומר לו, תעזוב את הקום, קום, לך לך, הוא קם, הולך, לא שואל שאלות, לא אומר מה עם כל העוצמה שבניתי. אותו דבר יצחק עם הבארות, חופר בארות, סותמים לו, הוא צריך לעזוב את המקום, גרשים אותו, שום שאלות, הכל עם השם. אותו דבר יעקב, פתאום יש רעב בארץ, צריך לרדת למצרים. פשטות, עם כל העוצמה שלהם, אנשים פשוטים. פשוטים. הלאה, אז עכשיו אומר בתהילים, טוב מעט לצדיק. מי שהוא צדיק, חייב להסתפק במועט. שום דרישות אין לו, לא פרסט קלאס במטוס, לא מלון ככה ולא מלון ככה ולא אני רוצה ככה ואני רוצה את האוכל שלי ככה, שום דבר, זה לא בקטגוריה של צדיק אמיתי. צדיק אמיתי חי חיים פשוטים והוא אוכל בשביל לחיות, לא חי בשביל לאכול. רשע חי בשביל לאכול, צדיק אוכל בשביל לחיות. מבינים את ההבדל? אוקיי. עכשיו, עוד דבר שמאוד נהוג, שאתה מדבר עם הרבה אנשים, מה הם אומרים? אני בן אדם טוב. אני בטוח שהשם לא כועס עליי. אני בן אדם טוב. או, הוא מדבר על מישהו אחר, הוא אומר, הוא בן אדם טוב, עזוב אותו. העיקר שהוא בן אדם טוב. היצר הרע יש לו דפוסים קבועים. תמיד אתה שומע את אותם פתגמים מכולם. אותו דבר, איפה שאתה לא הולך, בכל העולם. But I'm a good person. אז קודם כל, א', זה טעות גמורה, בגלל שאף אחד לא יודע מה נחשב טוב בלי התורה. אם לא הייתה תורה, לעולם לא היינו יודעים מה נחשב טוב. מי אמר שטוב זה להיות רחמן, אולי טוב זה להיות רוצח. אולי זה לרצוח את כל בעלי המום, כמו שהיטלר רצה. מה זה טוב? היטלר טען שטוב זה לרצוח את כל היהודים וכל ההומוסקסואלים וכל השחורים וכל בעלי המום, זה נקרא טוב. ואתה רואה שמיליונים הסכימו איתו. אז אתה רואה, אם נלך לפי הרוב, אולי הם הרוב. אז הנה, נהיה כולנו מפלצות כמותו, כן? אותו דבר סדאם, הרעיל את כל הקורדים, שם להם גז, חנק אותם, הרג אותם. בטורקיה, להיות טוב זה לגמור את כל הארמנים. כן? בארץ, להיות טוב זה להרוג את כל הישראלים, לכבוש את הארץ, לשים להם פצצות ולהתאבד על ילדים. כל אחד יש לו טוב אחר. מה נחשב טוב? באמריקה, להיות טוב זה להיות אלכואליס ומסומם. כמעט כל אמריקאי שני הוא אלכואליס ומסומם ומלא בקעקועים. אז מה זה טוב? מי ידע מה זה טוב? לכן התורה אומרת, ועשית הישר והטוב בעיני השם, שלא תטעה שיש עוד טוב. אין שום טוב אחר, יש רק טוב אחד, זה הטוב שלי, ורע זה הרע שלי. מה זה הטוב שלי? אתה דבוק בי, אתה שומע בקולי, אתה עומד בניסיון, זה טוב. כל דבר אחר זה רע. כל האנשים שאומרים אני בן אדם טוב, הם או שהם סתם טיפשים או שהם סתם שקרנים, אחד מהשתיים. אם הם מבינים אז הם שקרים, אם הם לא מבינים אז הם לא מבינים. אתן לכם דוגמה. יכול להיות אדם שנראה אינטליגנט, מלומד, לא פוגע באנשים, מנומס, איך אומרים, נותן כבוד, פותח לאשתו את הדלת, מביא לה פרחים ליום הנישואים, בסדר, נראה בן אדם בסדר, לא רוצח, לא שודד בנקים, עובד, בא לעבודה כל יום, עובד, נאמן, לא גונב מהבוס שלו, אז מה אומרים, איזה בן אדם טוב הוא? מה עם זה שהוא מחלל שבת? מה עם זה שהוא אוכל דברים שאסור לאכול? זה לא בעיה, רבי, עזוב, נו, אל תגזים, אנחנו מדברים עכשיו על טוב, לא מדברים עכשיו על דתי או לא. אי אפשר להפריד בין הדת לבין טוב, זה הא בהא תליא.
ברגע שזה שהמציא את כל הריליג'ן, את כל הדת, הוא גם זה שהמציא את הטוב, הוא אומר לך שהדרך היחידה להיות טוב זה ללכת לפי חוקיי, ושמרתם את חוקיי ומצוותיי וזה, אין טוב אחר. אין טוב אחר. אתה לא יכול לעולם להיות בן אדם טוב שאתה מורד בבורא שלך. זה שמספק לך חמצן, אתה מורד בו. מי? חייל טוב. זה חייל, תארו לכם חייל, יש לו מפקד ממקף. מה זה ממקף? הוא חודש בצבא לפניך. ויש את הרמטכ"ל. הממקף אומר, אני לא מרשה לך לצאת מהחדר. והרמטכ"ל שמע את זה, אומר לו, אני מרשה לך לצאת מהחדר. והחייל אומר לרמטכ"ל, אני שומע בקולו, לא בקולך. חייל כזה הוא חייל טוב או חייל רע? בעיני הממקף, בעיני עוד כמה חיילים, הם יגידו שהוא חייל טוב, יצא גבר, שמע לממקף. במונחים של הצבא הוא חייל גרוע. למה? המפקד הגדול אומר לו משהו, המפקד הקטן אומר לו הפוך, הוא שומע למפקד הקטן. אותו דבר אנחנו. אישה יש לה בעל, היא רוצה לשמור מצוות, בעלה לא נותן לה. היא שומעת בכל בעלה ולא שומעת בכל הקדוש ברוך הוא. אז איזה מין אישה טובה זאת? איך היא יכולה להיות טובה? שהיא מורדת בזה שמספק לה חמצן, זה שנותן לה בריאות, זה שנותן לה כוח ללכת. מה בעלה נותן לה? חוץ מביזיונות. מה הוא נותן לה בדור הזה? ונגיד שהוא בעל נחמד, עדיין לא ישווה זה לזה, נכון? תדעו לכם, אחד הסיבות שהילדים שלנו בדור הזה עושים לנו את המוות ומררים לנו את החיים כמעט בכל בית, ואני מי כמוני רואה את זה לצערי הרב בכל פינה, זה מידה כנגד מידה. כל העונשים של הקדוש ברוך הוא איתנו זה מידה כנגד מידה. אתה בן רע לאביך שבשמיים, שלחו לך בן רע שימרר לך את החיים. זה ברור, זה בדוק, רואים את זה במפורש, זה פחד פחדים. כל מה שקורה לנו בעצם הבאנו על עצמנו. אם אתה רוצה לדעת מה מצבך, תראה את החיים שלך איך הם נראים. אחד שלח לי אימייל היום, שבא איזה אחד, סתם אימייל, מישהו כתב את זה, אתם יודעים, כזה מין... אז אחד הלך לספר, הוא יושב אצל הספר והוא מתווכח עם הספר. זאת אומרת, הספר טוען אין בורא לעולם, אין קדוש ברוך הוא, לא יכול להיות שיש. והקליינט אומר לו, איך אתה יכול להגיד כזה דבר? תראה איזה עולם, תראה איזה פרחים, תראה איזה חמצן, תראה מה הולך פה, מה, הכל מסודר וזה, תכנון, איך אתה יכול להגיד שאין בורא? אז הוא אומר לו, אם היה בורא, איך זה שיש כל כך הרבה אנשים שסובלים? איך יש כל כך הרבה חולים? איך יש כל כך הרבה נכים? איך יש כאלה שלא זכו להתחתן? איך יש כאלה שאין להם ילדים? הוא נותן לו רשימה של כל הדפקטים שיש בעולם כביכול, כן? עכשיו הוא לא רוצה כבר להתווכח איתו, נהיה כבר בתוך המספרה, אז הוא הולך, נגמר, הסתפר, יצא החוצה. עכשיו שהוא יצא החוצה, הוא רואה פתאום אחד שער ככה כמו כבש, זקן מרושל, ככה מגיע לו כבר עד העיניים, ככה לכל הכיוונים, לכלוך, מלוכלך, מרושל. אז הוא חוזר חזרה לספר, הוא אומר, תראה, אין ספרים בעולם. אז הוא אומר לו, מה זאת אומרת? אומר לו, לא, אין כזה דבר, זה סתם המצאה, ספרות. אומר לו, מה זאת אומרת? הרגע סיפרתי אותך. אומר לו, לא, זה דמיונות, אתה מדמיין, אין ספר, אתה לא ספר, אין ספר. אומר לו, מה, למה אתה אומר לי את זה? הוא אומר לו, בוא תראה, מראה לו מהחלון, אומר לו, אתה רואה את העוף? אם היה ספרים, איך יש כאלה מפלצות בעולם? אומר לו, עכשיו הבנת? ספר יש, רק צריך שהוא יבוא לספר. קדוש ברוך הוא יש, הוא מושיט יד לכל בן אדם, רק צריך שהבן אדם יבוא לקבל את הטוב. יש תנאים, איך מקבלים את הטוב? גם במספרה, צריכים שלם, צריכים קודם כל לחכות בתור, לחפוף את הראש, יש תנאים עד שאתה מגיע למספרה, לא? אותו דבר פה. יש שבת, יש תפילין, יש להיות אדם כשר, יש זה, יש לאכול, יש תנאים. תעמוד בתנאים, תראה איך פתאום הבורא מאיר לך. תדעו לכם, יש כל הזמן הערה, הקדוש ברוך הוא מאיר לכל אדם מבחינה רוחנית, רק מה קורה? העבירות שאנשים עושים גורם שיש קליפות, זה מה שנקרא בלשון הקבלה קליפה. הרבה פעמים תשמעו רבנים אומרים קליפות, קליפות, מה זה הקליפות האלה? לא קליפות של גרעינים, קליפות של תפוזים, קליפות הכוונה שכבות של כיסויים מסביב, רוחניים, מסביב לנשמה, שמסתירים את האור שהקדוש ברוך הוא שולח לנשמה. מסתירים, עושים מין קצר,
בין האדם לבורו. זה מה שנקרא שיש דרך לאדם להתקדש, להתאר. כתוב הבא להתאר מסיים לו. קודם כל אתה צריך לבוא להתאר. אף אחד לא יתאר אותך. אין פה, לא יעשו בשבילך את העבודה. אתה קודם כל צריך לבוא להתאר. איך באים להתאר? מתחילים לשמור מצוות. מתחילים להתחרט על העבירות. מתחילים לתקן את הדרך. מתחילים להחזיר חובות. מתחילים לשמור שבת. מתחילים להתלבש צנוע. להפסיק לעשות עבירות. יש רשימה. ברגע שאתה מתחיל, אפילו קמצות של אחוז, כבר הסטטוס שלך בשמיים משתנה פלאים. ברגע אחד הכל מתהפך. זה מה שהרמב״ם כותב בהלכות תשובה. אתמול היה משוקץ, בזוי, סנו, קדוש ברוך הוא מתאב אותו, כן? ופתאום היום הוא אהוב ורצוי ונחמד. הכל התהפך. שומעים? זה דברים ברורים ופשוטים. רק מה, רוב האנשים לא מלומדים, אז יש להם קושיות. עכשיו, מתי אדם מתחיל לקבל שכל? מאיזה נקודה אפשר להגדיר אדם שהוא בר דעת, שהוא מתחיל לקבל שכל? כי רוב האנשים לצערנו בעולם אין להם גרם של שכל. אין להם שכל. אחד שקונה פסל ב-104 מיליון דולר יש לו שכל? אחד שמבזבז דברים, שורף מיליונים של דולרים בזמן שיש כל כך הרבה מסכנים שהוא יכל להציל אותם, זה אחד שיש לו שכל? אחד שרץ אחרי איזה קבוצת כדורגל, ואם הם בעטו את הכדור לרשת, הוא עורק את עצמו, ובוכה, ומתאבל, והניסויים שלו יורדים לטמיון בגלל השטויות האלה, זה אחד שיש לו שכל? אחד שאונס את הילדות שלו ואת הילדים שלו, זה אחד שיש לו שכל? זה לא הגיוני, כן? אז הדברים האלה רואים שהרבה אנשים אין להם שכל, ויש הרבה אנשים שמדברים איתם, אתה רואה שהם לא מבינים אפילו את הפשט המילולי של מה שאתה מדבר איתם. לא מבינים, מילולית, מה אתה מדבר? כאילו, עיוות בתוך המוח. היום בימינו עיקר הבעיה זה הסמים, שכל בני הנוער לוקחים סמים וכימיקלים וכדורים, זה הורס להם את כל המנגנון. כשאתה בא כבר לדבר איתו, הוא לא יכול בכלל להבדיל בין טוב לבין רע. הוא לא יכול. יש ילדים שההורים שלהם עשירים, הם נותנים להם מאות דולרים, והם כל כך טיפשים הילדים האלה, הם הולכים לבית ספר והם נותנים לזה 100 דולר ולזה 200 דולר וסתם, שמים את הכסף, לוקחים להם, הם קונים איזה מכשיר, משאירים את זה, אחרי דקה מישהו גונב את זה, אין להם דעת. לא, אתה רואה שהילד הזה הוא מסכן, אחד כזה שהוא יגדל, לאן הוא יפנה בחיים שלו, בלי אבא שלו? הוא בגיל 70 עוד יצטרך שאבא שלו יאכיל אותו. הוא לא יוכל בחיים להתבגר בדרך הזאת. אחד הדרכים לדעת שאדם מתחיל לקבל שכל, מתחיל, זה שיש בו בושה. מי שיש לו בושה, זאת אומרת הוא ביישן, הוא מתבייש בסיטואציות מסוימות, סימן שיש לו קצת שכל בתוכו על בטוח. מה הראיה? בושה זה התחלה של השכל. מה הראיה? מאדם הראשון, אדם וחווה. אדם וחווה, הקדוש ברוך הוא ברא אותם, והסתיר מהם, עדיין הם לא טעמו עדיין מעץ הדעת. זאת אומרת, עוד לא היה בהם דעת כמו שאחרי שהם אכלו מן העץ. עכשיו, הקדוש ברוך הוא אמר להם, הוא נטע הרבה עצים בגן, עץ טוב למאכל וכל זה, הוא אומר לאדם, אתה תשמור על הגן, תעבוד פה, תשגיח פה והכל, בעץ הזה אל תיגע. שני עצים היו שאסור היה לאדם לגעת, עץ החיים ועץ הדעת. מה זה עץ החיים? אם האדם היה אוכל מהעץ הזה, הוא לא היה בר תמותה. ולעולם אי אפשר היה למות מהעץ הזה, עץ החיים. והעץ השני זה העץ המפורסם, זה נקרא עץ הדעת, שהאדם אכל ממנו, כל הסיפור המפורסם. מה קרה לאדם אחרי שהוא אכל מעץ הדעת? מהרגע שהוא אכל מהעץ, כתוב בתורה, ויערו וישתוב שהם ערומים והתבוששו, מלשון בושה. הם התביישו שהם ערומים, אז מיד הם הלכו לחפש איך להחביא את עצמם. עד לאותה שנייה, שהם קיבלו דעת, לפני שהייתה בהם דעת, הם בכלל לא ידעו מה זה בושה. תסתכלו היום טוב בעולם, מתוך 6.4 מיליארד אנשים, אני לא מגזים, לפחות 5 מיליארד מהם, אין להם שום בושה. נשים ברחוב, ערומות לגמרי, אין להם בושה שמסתכלים עליהם. חלק מהם בטלוויזיה עושות דברים, שכל אישה שהיא קצת שכל יש לה, הייתה מתה מבושה שהילדים שלה בבית רואים את אמא שלהם עכשיו בטלוויזיה, איך היא לבושה, איך נוגעים בה, איך מנשקים אותה בסרט, איך עושים, שלא לדבר על כל התואבה שיש, שהוא רואה מה עושים לאמא שלו וזה, איך יכול להיות כזה דבר?
זה כבר בהרבה פחות מבעלי חיים. זה אנשים שהגיעו לכזה שפל, שכלב פי מיליון יותר טוב מהם. כלב, דוב, סתם, חתול, הוא ברמה יותר מהם. וזה לא סתם, רבותה, התורה אומרת את זה. התורה אומרת, אלמלא ניתנה תורה, היינו למדים דרך ארץ מהחתול ומהתרנגול. זה גמרא בעירובין. הגמרא אומרת, עירובין י"ח, אמר רבי יוחנן, אם לא היינו מקבלים תורה, היינו צריכים ללמוד מהבעלי חיים איך להתנהג. מכל בעל חיים היינו צריכים ללמוד משהו. פירוש, היינו יותר גרועים מהם. היינו יותר גרועים מהם. התורה פתחה לנו את העיניים, תורה מלשון הוראה. אז יש פה דבר נורא. איך שהם אכלו מעץ הדעת, קיבלו בושה. כשאתה רואה אדם שאין לו בושה, הוא לא מתבייש, הוא משתקר בציבור, עושה שטויות. אתם יודעים, כל מקום צוחקים עליו. אז אדם כזה, אתה רואה שאין בו דעת. וחז"ל כבר אמרו, זה הרבה לא יודעים. חז"ל אומרים משפט קטלני. קטלני. מה אומרים? דעת קנית, מה חסרת? דעת חסרת, מה קנית? פירוש פשוט. יש בך דעת, לא חסר לך כלום. אין לך דעת, אין לך כלום. מה זאת אומרת, אין לי כלום? יש לי בניינים, כל מנהטן שלי, תל אביב. אני בעל הבית של החברה הזאת, יש לי חברה לסרטים, אני ככה, אני בעל קבוצת כדורגל, אני, יש לי אישה, ויש לי... מה זאת אומרת, אין לי כלום? מבחינת הבורא אין לך כלום. יש לך אישה, גם לשימפנזה יש אישה. מה יש לך, מה? יש לך בניינים, מה אתה עושה איתם? אתה אוכל יותר טוב? אתה יושן יותר טוב בלילה? אתה נוחר יותר טוב? מה אתה שונה מאחרים? אחד שיש לו מיליון ואחד שיש לו מיליארד, חיים שונה? מה כבר בעיניהם? מה ההבדל קצת? אז הוא טס קצת במטוס יותר מרווח, נו, יושב בכיסא קצת יותר נוח. שטויות, זה לא... מאיזושהי נקודה זה כבר כולם אותו דבר, זה לא משנה. אתה יכול להרשות לעצמך לקנות מה שאתה רוצה, אז זה לא משנה באמת יש לך 10 מיליון או 10 מיליארד. זה כבר אותו דבר. אתה נוסע במכונית יפה ויש לך בית יפה, נו בסדר, אז מה? זה לא כלום. לעומת זאת, אומרים לך, יש לך דעת, לא חסר לך כלום. מה זאת אומרת? אין לי בית, אין לי זה, אין לי כסף, אין לי שעון, אין לי חליפות, אין לי, אני יודע מה, טיול, אין לי כלום. מה זאת אומרת? דעת, קנית, מה חסרת? חסר לי רשימה של מיליון דברים. אומרת לך התורה, לא, יא חביבי, בעולם יש תכלית, תכלית. כדי להגיע לתכלית הזאת חייבים לקבל דעת. יש, צריך שיהיה לך דעת. יש לך דעת, יש לך הכל. יש לך את הכלים, שזה שווה לחיות. אין לך דעת. השימפנזה הרבה יותר טוב ממך. של מה נבראת בן אדם בצלם אלוקים? מה זה צלם אלוקים? צלם זה דמות. אז מה, באמת יש לנו דמות? אלוקים יש לו אף, אוזניים, ריסים, גבות? מה זה אלוקים? מדובר על צלם רוחני. הרי ברור, בתורה כתוב שאין לקדוש ברוך הוא לא דמות, ולא דמות הגוף, ולא מידה, ולא צבע, ולא כלום. אפילו לדמיין את הקדוש ברוך הוא כאותיות אסור. אין, אי אפשר לדמיין את הקדוש ברוך הוא בשום צורה שהיא, או בשום איזה נפח, או גודל. אין כזה דבר. בקיצור, אז המסקנה המתבקשת, אדם שמתחיל להתבייש מעבירותיו, זה ראיה שיש לו חוכמה. וזה כמו שאמרנו, מעץ הדעת. תראו, אנחנו, התורה אומרת משפט מאוד מעניין, ככה, תראו, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. שני עניינים. אחד ששומר על הפה שלו, למה כתוב פיו ולשונו? מה, זה לא אותו דבר? שומר פיו, הבנתי. או תגיד שומר לשונו, הבנתי. מדובר כאן על שני דברים שונים. שומר פיו ולשונו, הכוונה שומר על הפה שלו מאכילה של דברים אסורים, ושומר על לשון הרע, לא לדבר לשון הרע. שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. שני עניינים. אם אדם זהיר מאוד מה הוא מדבר במשך חייו, ומה נכנס לתוך פיו,
זה מתכון בדוק ומנוסה להצליח בכל דבר בחיים שלו. אדם שמתגבר על תאוות האכילה שלו, קודם כל הוא בריא. רוב המחלות, 99.9999% מהמחלות באות מאכילה של דברים, או שאוכלים יותר מדי, חונקים את הקיבה, או שאוכלים דברים שאסור, ומקבלים כולסטרול, ומקבלים כל מיני הרעלות. הנה, פורים האחרון, אחד שתה יין, אומר, מה, מצווה להשתכר בפורים. מת. מאלכוהול, מת. בחור צעיר, פה בישיבה באמריקה. כמה אני צועק, אומר לאנשים, רבותה, אסור להשתכר. מי המציא את השטויות האלה? יהודי אסור לו לעולם להשתכר אפילו דקה בחייו. אין מציאות שלבן אדם מותר לאבד שליטה על עצמו. כי הרי כל היהדות זה שיהיה לך כל רגע שליטה על מעשיך. כל שנייה. אין שום היתר שתהיה שם זרוק כמו איזה פגר בבית חולים או באיזה בית מקיא ככה כמו איזה אידיוט. אין כזה דבר. לא יכול להיות שיהיה היתר לכזה דבר. זה נגד כל המוסכמות. יש בזה סודות, אני עכשיו אין לי זמן לתת הרצאה על פורים. זה ודאי לא להיות זרוק כמו איזה פגר ולהקיא ולגרום לחילול השם. הרי חילול השם זה יותר ירוע מרצח, חילול השם. לבזות שם שמיים, אחד שיש לו כיפה ומביאים אותו לבית חולים והוא מקיא ככה על הגויים שם, הרי זה חילול השם הכי גרוע שהם. מה אומרים הגויים? תראה את הפוחזים האלו, היהודים. תראה, עוד אחד הגיע, ועוד אחד הגיע. מה הם חושבים עלינו? שלא לדבר שהוא מת מהרעלת אלכוהול? זה עוד לא שמעתי. שתה, מה הוא כבר שתה, הטיפש הזה, שהוא הגיע למצב של מוות? מובן, אז לא יכול להיות שיהיה לאדם איבוד שליטה. דרך אגב, אני אשאל אתכם שאלה. אדם שהיה תחת השפעת אלכוהול ורצח. רצח. מה אתם אומרים? מגיע לו כיסא חשמלי או לא? כן. הוא בא אומר, מה אתם רוצים? אני כל כך מצטער על מה שעשיתי, אז לא הייתי אני. אני בחיים שלי לא הייתי הורג בן אדם. מה, אני הייתי רוצח מישהו? זו שאלה לא פשוטה, שלא תחשבו. מצד אחד, הוא באמת לא היה זה. מצד שני, יש גמרא מפורשת, וזה הלכה גם, שאדם מועד לעולם, חזק וברוך. אדם מועד לעולם, מה פירוש? גם כשהוא ישן וגורם נזק, הוא חייב שלם. זה כמו חלילה אבא יושן עם תינוק במיטה וחונק אותו ומסתובב, נפל עליו. ובדיוק, בדיוק, נתת דוגמה יפה ואני עמדתי לתת דוגמה דומה. שמת איזה כוס מים, כוס יקרה ליד המיטה, ופתאום בבוקר אתה רואה אותה על הרצפה מפוררת לשברים. אתה אומר, מה אני אשם? מה, אני שברתי? אני לא יכולתי לדעת. מה אומרים לך? מה שמת את זה ליד המיטה? אדם מועד לעולם. אבל בשכרות זה קצת יותר מסובך. זה לא כמו שינה ששמת משהו לידך. בשכרות אתה צריך להגיד, אדם יגיד, רגע, אני אף פעם לא השתכרתי, זו פעם ראשונה בחיים שלי, מאיפה יכולתי לדעת שאני אשתכר, אני אגיע למצב של רצח? לכן מה הנקודה פה? חייבים שהדבר הזה יהיה נגד החוק. מה פירוש? שיתפסו אדם שיקור כמו שתופסים סוחר סמים. ואז שלוקחים את האדם השיקור הזה, לא המשטרה עוצרים אותו לשעתיים שלוש ואחר כך משחררים אותו, לא! מביאים אותו למשפט והוא צריך לקבל עונש חמור מאוד, כאילו שרצח. כאילו, או לכל הפחות ניסיון לרצח. איזה ניסיון לרצח? עצם זה שהשתכרת, חביבי, אתה כבר מטרד. אתה סכנה לחברה. לא יודעים מה יכולת, יכולת גם לשחרר פצצת אטום עלינו. אם יש לך, אם אתה איזה חייל רוסי במוסקבה שם, ושמו אותך לשמור על איזה מפסק של איזה קור אטומי. אחד כזה, גם במצב כזה, גם יכול להפעיל את הקור. מה יהיה אז? אז מה הוא יגיד, אני לא אשם? לכן כל העיבוד שליטה הזה זה נגד כל המוסכמות, אין בזה, חבל, חבל שלא מיישמים את הדבר הזה, אנחנו משלמים על זה את המחיר, תראו מה קורה בארץ היום. אז יש כאן נקודה חשובה מאוד, אדם שמקפיד מה נכנס לתוך פיו, גם מבחינת כשרות מאוד מאוד מחמיר, וגם מבחינת כמות, הרמב״ם כותב אסור לעולם לסבוע, כל הארוחה חייבים לאכול שני שליש, חייבים להשאיר שליש מהקיבה כל הזמן ריקה. חייב. כי אם לא, הקיבה זה שריר, והיא מתכווצת ומרפה כל הזמן.
היא צריכה מקום להתכווץ. ברגע שמטעינים עליה טון של אוכל, אין לה מקום לזוז. היא נחנקת, זה כאילו שמישהו מחזיק אותה ככה עם אגרוף. ואז היא לא יכולה להיפתח. ומכאן מתחילים כל המחלות. דבר מוליך לדבר. לכן חייבים כל הזמן שכמו מיקסר, צריכים להשאיר קצת מקום. אי אפשר למלא את המיקסר עד המכסה. אין למיקסר מקום להסתובב. תשאיר לו מקום, שזה יקפוץ. שיהיה הרפיה. זה לא יכול, זה דבר הגיוני, פשוט. ורואים גם, רואים שאדם אוכל, הוא מיד נרדם. כמה שהוא אוכל יותר, הוא נרדם. למה הוא נרדם? חשבתם למה האדם נרדם? תראו בסעודות של שבת, כולם לועסים ובולסים מזון בלי סוף. הוא אוכל פי שבע ממה שהוא יכול. ואחרי שנייה הוא נרדם, כבר בשולחן מתחיל לנחור. למה? בגלל שכיוון שהקיבה כל כך מתאמצת, הרבה מעבר ליכולת שלה, אז כל אדם שנמצא בגוף הולך לקיבה. ככה זה. הדם הולך לקיבה כדי לעזור לקיבה לעבוד יותר טוב. דם זה כמו דלק. הכל הולך לשם. ואז הראש כבד ואי אפשר לפתוח את העיניים. עוד דבר חשוב מאוד, כתוב בתורה, בהלכה, שואל כל האחריות שלו. יש ארבעה סוגי שומרים. יש שומר חינם, יש שומר שכר, יש סוחר ויש שואל, שאתה שואל חפץ. שומר חינם זה אדם, רובן בא לשימון, אומר לו שמור לי את זה בבקשה, אני נוסע לארץ, אני חוזר עוד שבועיים, אני אקח את זה ממך. אז מי עושה למי טובה? שימון עושה לרובן טובה, אני מסכים לשמור לך על זה. אז מה, עכשיו אם יקרה לזה משהו, אתה בא אליי בתלונות? מתי זה נכון? אני שומר בחינם, לא קיבלתי שכר עבור שמירתי, לכן מה שקורה, אם באמת, אתם שומעים, אם באמת התקלקל הדבר, זה לא אשמתי, אני שומר בחינם. מתי זה אשמתי? שאני התרשלתי בשמירה. למשל, השארתי את הדלת פתוחה, ונכנסו גנבים וגנבו את זה. אז אני אשם, שהוא נתן לי, הוא ציפה ממני למינימום שמירה, גנבו את זה. אם אני לא רוצה לשלם, אני צריך להישבע שלא פשעתי. לא, אתה לא משחררים אותך חופשי, אני צריך להחזיק ספר תורה ולהישבע בשם שם השם שלא פשעת. כי הרי לא יכולים להוכיח מה קרה, איך זה נגנב. שברו את המנעול, היה מנעול. אתה צריך להישבע, ואנשים פחדו להישבע, תאמינו לי, זה שבועה בשם השם, זה עבירה מעשרת הדיברות. זה הדיברה השלישית. זה בא לפני לא תרצח. ועל זה כתוב בתורה, זה העבירה היחידה בתורה, שכתוב עליה שעל זה הקדוש ברוך הוא לא יסלח לאף אחד. כתוב כי ינקה לא ינקה, הקדוש ברוך הוא לא מנקה לבן אדם את העבירה הזאת. השם לא סולח על מי שמשתמש בשמו לשווא. לכן אחד הבעיות היום של החילונים, הם לא מרגישים, הם כל הזמן אומרים אלוקים, אבל עם אי. חופשי, דברים כל היום, בשירים, בדיבורים, בחדשות. הם לא מבינים, אסור להגיד את השם הזה, זה לא צחוק, זה דבר גדול. חוץ מזה, זה מידת הדין של השם, בכלל אתה מסתבך עכשיו. לכן צריך להיות זהירים, צריך להגיד אלוקים או השם. אנחנו אף פעם לא אומרים את שם השם, כן? אפילו שמברכים בטעות פעמיים זה בעיה. עד כדי כך, שמברכים את השם זה בעיה, כל שכן שסתם מדברים דברי חול, כן? בכל אופן, אז שומר חינם, הבנו, כל עוד הוא לא פשע, הוא פטור מלשלם, נתנו לך כסף שתיקח לארץ, השארת את הג'קט על הכיסא והלכת רבע שעה לשירותים, אז גנבו את הכסף מהכיסא, אז אתה צריך שלם. אז מה אתה אומר? אבל אני טיפש, למה התנדבתי? התנדבת, קיבלת על עצמך אחריות, קיבלת, אתה צריך שלם. איי, שמו לך אקדח בראש, אתה פטור מלשלם. כן? חס וחלילה, המטוס נחת נחיתת אונס, והדברים עפו ונעלם. אתה פטור. ברגע שאתה מקבל שכר על השמירה, אפילו באונס אתה חייב. זה לא בעיה שלי, אדוני, שילמתי לך. יש לך סטורג', היה שיטפון, אתה אשם, אתה צריך לשלם לי. הבנתם? למה? כי שילמתי לך, אתה לא עושה לי טובה עכשיו, שכרתי אותך. מה הדין של סוחר? אתה סוחר מכונית וקרה למכונית נזק. עזוב, בימינו יש ביטוחים. נגיד שאין ביטוח. או ששכרת איזה מעדר או משהו ונשבר. מה הדין? סוחר הוא כמו שומר שכר. השמירה של סוחר על החפץ שהוא סוחר כרגע היא יותר נוקשה, יותר קשה מאחד שהוא שומר חינם. זאת אומרת, אם היה לו אונס, הוא אשם.
שכרת אתה השם חביבי, שאתה סוחר זה כמו שלך. ומה זה שואל? הגמרא אומרת שואל כל האחריות שלו. שואל, שאתה שואל חפץ, אז הוא עושה לך טובה, נותן לך להשתמש בחפץ שלו, במכונית שלו. עשית נזק, בטח שאתה השם. נפל עץ, אתה השם, המזל שלך גרם. אצלי זה היה, זה לא היה קורה, אתה צריך שלם. חוץ ממתה מחמת מלאכה, חוץ מזה שאם שאלת איזה חמור, בדיוק הגיע זמנו למות, הוא כבר, אני יודע, בן 70 החמור הזה. אז זה על המזל שלך, שאלת אותו, הוא נפל ומת, כי הוא זקן. אז זה כבר משהו אחר, זה מתה מחמת מלאכה. עכשיו תראו דבר מאוד מעניין. כל זה הקדמתי לכם רק בשביל זה, תשמעו טוב, עכשיו יש כאן מוסר. עד עכשיו היה הלכה, עכשיו מוסר. כתוב, אופס, תמיד זה קורה כאן איזה משהו עם הסטנדר הארור הזה. טוב, בקיצור ככה, תשמעו טוב. כתוב ככה, שואל כל האחריות שלו, מה עשות פה? כתוב שהנשמה שאולה אצל האדם. קדוש ברוך הוא נתן לך בתוך הגוף שלך נשמה. אתה שואל נשמה, הגוף שלך זה אתה, ואתה עכשיו כביכול יש לך נשמה שהיא שאולה, היא לזמן קצוב, 70 שנה, 80 שנה, כן? שאולה אצל האדם. מלשון להשאיל, כן? אז ההלכה אומרת, כשבעליו אמו פטור. אם שאלת מחבר שלך חמור, לחרוש איתו את השדה, נגיד איזה שור, והחבר בא יחד עם השור, נגיד שגם אתה משלם לו משכורת, אתה אומר לו, בוא עם החמור שלך, תעבוד אצלי, את החמור תיתן לי בהשאלה, אני צריך אותו, ואתה תקבל ממני $100 הזה שאתה עובד אצלי יום עבודה, נאמר. כיוון שהבעל הבית היה שם, מה שקרה לו זה לא בעיה שלך, כי הבעל הבית היה שם. הבנתם? זה כאילו הבעלות שלו נשארה והוא משגיח. אז כתוב, אם בעליו אמו, פטור. פטור. אז הסוד פה הוא ככה, תראו מה הסוד. שואל כל האחריות שלו. יש לך נשמה, כל הנזקים שתעשה לה עם העבירות שלך, אתה חייב דין וחשבון עד הרגע האחרון. אתה לא יכול להיפטר מטעות אחת שעשית. אתה אחראי, יש לך בחירה חופשית? בחירה! אם להיות צדיק או רשע, לכן אתה חייב על כל עבירה ועבירה. אבל אם בעליו אמו, אם הבעל הבית, אם הקדוש ברוך הוא בתוך הלב שלך, בתוך השכל שלך, בתוכך, הרי מה אמרנו בפרשת תרומה? קחו לי תרומה, ומה כתוב? בנו לי מקדש ושכנתי בתוכם. הקדוש ברוך הוא אומר, אחרי שתבנו את בית המקדש, אני שוכן בלב של כל יהודי ויהודי. ומה כתוב על מחלל שבת? מחלל שבת מגלה דעתו שאין הקדוש ברוך הוא דר בליבו יותר. אין לו יותר קשר עם השם. לכן כתוב כל המחלל שבת כאילו כופר בכל התורה כולה. הרי הוא כגוי לכל דבר. אין לו חלק לעולם הבא. עדותו אינה עדות. היין שלו יין נסך. שומעים? דברים נוראים. מה זה? זה צחוק? אינו מצטרף לשום דבר שבקדושה. שום דבר. לא יכול להשלים עניין. לא יכולים לתת לו עלייה לתורה. דברים נוראים. מסיר מעצמו את כל היהדות שלו. עד שהוא חוזר בתשובה, אז ברגע הכל חוזר לקדמותו. מתחיל לשמור. רק אמר אני מתחיל לשמור שבת, הכל חזר. זה ההבדל בין גוי לבין יהודי שמחלל שבת. שיהודי שמחלל שבת, הוא איך אומרים? בחרם. אבל ברגע שהוא מקבל על עצמו, מיד הכל חוזר. והגוי לא יעזור לו, הוא צריך להתגייר. לא יעזור לו שהוא רוצה לשמור שבת. כשבעליו אמו, פטור, שהקדוש ברוך הוא בתוכך, אז אתה פטור. למה? כי כשהקדוש ברוך הוא איתך, אז אתה פטור מהעונש. כי אתה ירא שמיים. לא תגיע לעבירות בכלל. זה הסוד על הצד המיסטי פה של הדבר. אמרתי עכשיו שני, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו, מעשה היה עם שני בנות דתיות, הן יושבות באוטובוס בירושלים, ומרחלות על חתן וכלה שעומדים להתחתן, הן כבר התארסו, וככה הן מדברות ביניהן, אתם יודעים, נשים לפעמים מפטפטות קצת יותר ממה שמותר, ומה הן אמרו? תראו, פעם שמעתי בדיחה יפה, שני גברים שמדברים שיחה בטלה, הם לא יכולים להגיד אחד מברכות השחר.
איזה ברכה מברכות השחר הם כבר לא יכולים להגיד יותר. ברוך שלא עשה אני אישה. יפה, פיקח הוא. ברוך שלא עשה אני אישה, אתה כבר לא יכול לברך. למה? נשים פטפטות עם הנס קפה של הבוקר. תמיד שאתה אומר לה, למה את לא קוראת תהילים? איפה יש לי זמן? שים עליה מצלמה יום אחד, תראה כמה שטויות היא מדברת בטלפון. היא גומרת שני ספרי תהילים. לא כולם, לכל כלל יש יוצא מן הכלל. בדור הזה הגברים לא הרבה יותר טוב, כן? גם כן פטפטנים ומדברים הרבה שטויות, שיחה ותלה. וקיצור, שני הבנות האלה מרחלות, איך הוא הסכים להתחתן עם כזו בחורה? היא לשום דבר מיוחד. מה, לא אמרו לו שהיא ככה והיא ככה וזה המשפחה שלה? מה זה? זה לא פייר בכלל, לא מגיע לה. למה הציעו לה את השידוך? למה לא להיא? ומרחלות, מדברות ביניהם, והאישה יושבת מאחוריהם. איך שהגיע הזמן של האישה הזאת לרדת, היא באה אליהם, אומרת להם, תודה רבה, אני ישבתי מאחריכם חצי שעה, שמעתי את כל השיחה, אני אמא של החתן. אני מודה לכם מאוד, אתם הצלתם אותי, אני הולכת מהר להגיד לבן שלי עכשיו, מהר לבטל את השידוך. איזה מזל, משמיים, איזה השגחה, שעכשיו אנחנו, בזכותכם ניצלנו. אז הם הסתכלו עליה, נבלו, נפל עליהם פחד. מעשה שהיה. אז הם אמרו לה, לא, לא, רגע, גברת, לא, לא, זה לא, את אולי לא הבן טוב, זה לא כל כך רע כמו שזה נראה. היא אומרת, לא, לא, אין, אני מצטערת, אני צריכה לרדת. אז מה הם עשו? מהר ירדו אחריה. ירדו באמצע, הם היו אמורים, ירדו אחריה מתחננות, וזה, לא, תביני, זה סתם, זה, אתה יודע, אנחנו דיברנו, נסחפנו, יופי של בחורה היא, תשאלי את המחנכים, את המורים, זה סתם, אל תאמיני, זה סתם. היא אומרת, מה אתם אומרים לי לא להאמין? אני כבר שמעתי הכל. זה נקרא בהלכה מסיח לפי תומו. גוי הוא פסול לעדות. גוי. אבל אם גוי בא, סתם, הוא לא ידע את ההלכה, והוא אומר, מספר לחבר שלו, לגוי השני, איזה סיפור, כיוון שהוא לא יכול להרים עלינו, כי הוא לא ידע את ההלכות, אז מתוך הסיפור שלו יש דברים שאתה מבין, ואז אתה יודע מה לעשות ומה לא לעשות. למשל, אם הגוי בא סתם, אומרת, ראיתי אתמול מישהו נכנס לפריזר במסעדה, ושם שם כל מיני דברים ומוציא דברים. הוא לא יודע עכשיו שיש בזה בעיה בהלכה. איך ששמעת כזה דבר, אתה כבר לא יכול לאכול את הבשרים ששם. עכשיו, הגוי, אם הגוי יודע, זה לא נקרא מסיח לפי תומו, בתום לב. כי הוא מערים עליך, יש לו אינטרס, הוא רוצה, איך אומרים, להתנקם בבוס. אבל אם אתה רואה שזה סתם אחד שהוא לא מבין, הוא מספר סיפור, מישהו בא אתמול בשתיים בלילה, פתח את המפתחות, נכנס למקרר, הוא הזיז שם ארגזים, פתאום למדנו הלכה ממנו, זה נקרא מסיח לפי תומו. אז אלה מסיחות לפי תומם, השניים האלו. בקיצור, הן מתחילות לפקוד, מתחננות אלייך, שלא תגידי לבן שלה, אל תבטלי את השידוך, זה לא נכון. היא לא אמרה להם שהיא לא האמא של החתן. הם חשבו עד הרגע האחרון שזה אמא של החתן. היא לא הייתה אמא של החתן. היא רצתה לחנך אותם לראות מה זה לשון הרע, איזה חורבן. והם פתאום הבינו, עכשיו מה גרמנו? תשימו לב, רוב בני האדם מדברים לשון הרע, בגלל שאין להם תשומת לב מה יקרה ממה שאתם מדברים עכשיו. את זה הם לא מתבוננים. אם תראה להם, קח את כל החילונים, אפילו האיש הכי רע בכל הארץ. אם תראה לו מה נהיה מהרכילות שלו, הוא מיד, הוא ימות מרוב צער. יו, מה עשיתי לו? איזה טיפש אני, חבל שעשיתי. מתי הוא יתחיל להצטער שהוא רואה את התוצאות? הבעיה שבעולם הזה לא תמיד רואים את התוצאות. במקרים בודדים רואים את התוצאות. בשמיים רואים את התוצאות. יש לי הרצאה בוויבסייט, חייבים לשמוע אותה. זה נקרא Email from God. באנגלית אמנם. Email מהקדוש ברוך הוא. זה משהו מדהים ההרצאה הזו. אני אומר לך, אני קיבלתי על זה מאות של תגובות במשך הזמן. זה סיפור שקראתי פעם באיזשהו מקום, אתם יודעים, ומאוד מאוד לנקודה לראות לך עד איפה הלשון הרע מטייל. מה יכול לקרוא ממשפט אחד פשוט שבן אדם אומר? ממש מבעית. בקיצור, השתי בנות האלו, הם כבר את הלקח שלהם למדו. למדו את הלקח שלהם. עוד דבר, בני האדם יש להם נגיעות. אנשים לא אובייקטיביים. למשל, אני אתן לכם דוגמה. כתוב שכהן גדול אסור לו לשאת גרושה ואלמנה. למה כהן אסור לו להתחתן עם אלמנה? אחת, אבא של בעלה נפטר. כהן רוצה להתחתן איתה, מה מפריע? אם תגיד בגלל שהיא כבר לא בתולה, זה לא נכון.
למה? אפילו אחת שהתחתנה ואחרי שעה בעלה מת, עוד לא הספיק לגעת בה, בחתונה נפל ומת, היא כבר גרושה, או אלמנה, סליחה. אז היא כבר אלמנה, אז הוא לא יכול להתחתן איתה. אפילו שרואים, ראינו באולם שהם עוד פה, הם עוד לא הלכו הביתה בכלל. היא כבר נחשבת אלמנה, גמרנו, לא יכול להתחתן איתה. או אחת שאחרי שעה בחתונה רבו, ואמרו, אתה יודע מה, תבטל את החתונה, עכשיו מהר אנחנו מתגרשים. עכשיו, תוך כדי החתונה התגרשו. כבר הוא לא יכול להתחתן איתה, זה לא בגלל זה. אז מה הסיבה? לא תאמינו כשתשמעו מה הסיבה. מה אתם אומרים? שמה נתן עיניו באשת איש, איך אומרים בשפה של הארץ, נדלק על אישה נשואה. איזה יפיפייה אחת, מצחן בעיניו, היא רואה שהיא נשואה. ובזמן שהוא נכנס לקודש הקודשים, ביום כיפור, בחמש דקות הכי קריטיות של השנה, שהוא מתפלל על כל העם, הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, שהוא רוצה להתחתן עם האישה הזאת, ואז מה צריך שיהיה? שבעלה ימות. הוא מבקש שבעלה ילך לגן עדן, כדי שיוכל להתחתן איתה. שומעים? עכשיו אני אומר... על מי מדובר פה? על הרבנים של היום? על מי מדובר פה? אתם מבינים מי זה כהן גדול? תקראו קצת מה זה היה כהן גדול. כל השנה מאמנים אותו לרגע הזה, שלא תהיה לו איזה מחשבה אחת שהיא לא קשורה לעניין, שזה איזה עירור. מכינים לו אישה, שלא יהיה חס וחלילה, שלא יצא מנו זרע, תבילה ועוד תבילה, ומחליפים בגדים, מה זה? ועכשיו גם... אף אחד לא יכול להיכנס לקודש הקודשים. קושרים לו חבל לרגל, שאם חלילה יש לו רק הרהור אחד לא נכון, הרהור בתוך קודש הקודשים, הוא נופל ומת. וקרו כאלה מקרים שכהן נכנס ולא יצא, והיו מושכים אותו בחבל. זה דברים, ותפילה של כהן גדול. תראו, בתפילת מוסף של יום הכיפורים, תשימו לב, בפעם הבאה יום כיפור שקוראים בבית הכנסת, תפילה ארוכה מאוד, זה יותר משעה. כל סדר העבודה זה נקרא. תסתכלו שם, תשימו לב טוב למילים, יש גם סידורים שיש להם פירושים, זה מבהיל. מה זה היה כהן גדול? על מי מדובר? כהן גדול, קדוש טהור, מקושר לקדוש ברוך הוא, נדלק על אישה נשואה, חמד אותה ורוצה שבעלה ימות. שומעים מה מדובר פה? שהתגרשו. מה הקדוש ברוך הוא אמר? מראש אין לך פתרון, אתה לא יכול בחיים להתחתן עם אישה גרושה או נשואה או אלמנה. כי מהתת מודע שלו, שלא ייחל למותו של בעלה. שומעים? כי יש לו כוח. בבקשות שלו יש לו כוח. שמח הוא אמר, אני חוסם אותך כבר בתת מודע. לא תצליח. אין. אפילו ימות בעלה, אתה לא יכול לגעת בה. אז ממילא אין לו שום אינטרס. אותו דבר, דיין. אב בדין יושב בבית הדין. דיין חרדי, דיין צדיק, דיין בזמן הגמרא. מה אומרים? אסור לדיין לקבל מתנה מבעל דין אחרי גמר הדין. נגמר המשפט, ראובן נגד שמעון, ראובן הרוויח בדין. ראובן שולח אחרי שבוע צ'ק, דוניישן, תרומה לבית הכנסת של הדיין הזה, נגיד שיש לו בית כנסת או ישיבה, אומר לו, אני התרשמתי מאוד שכבודו דיין ישר ואיש צדיק, ואני יודע שיש לכם ישיבה, אני רוצה לתרום לכם $1,000, אני יודע מה, כן? אסור לו לקבל את זה ממנו, זה נגד הדין, זה נקרא שוחד. מה שוחד? שוחד זה לפני הדין. שוחד יעבר עיני חכמים יסלף דברי צדיקים, לא? אבל שוחד זה לפני הדין, שעכשיו נתת לדיין שוחד, אז הוא מזכה אותך בדין, כן? אבל אחרי שנגמר, זה היה הכל ביושר. מה הבעיה לשלוח לו מתנה? מה אתם אומרים? אה? מה האמת? היה אמת. הוא לא ידע. יפה מאוד. מהרגע שהוא יודע שיש אפשרות לקבל מתנה אחרי הדין, לטובת מי הוא תמיד יהיה? לטובת העשיר. אני לא אצא לו צ'ק. כן? בא איזה אחד, איזה אפנדי אחד עם פפיון, כמו האמריקאים הכבדים האלה, ובא איזה מסכן ישראלי שסוחר ממנו דירה, זרק אותו ולא שילם לו רנט, והוא רוצה עכשיו, עומדים ככה בדין, ממי הוא יקבל צ'ק? מן הישראלי הזה יקבל צ'ק? ישר הוא אומר לו לאיציק הזה, איציק, מהר תפנה את הדירה, למה? הוא יודע, לא, הוא ישלח לי עכשיו יופי של בסקט עוד מעט, ביקורים. כמובן, מה אומרים? אסור.
העומק של התורה הוא מדהים. עד איפה זה הולך כל דבר ודבר. עוד דבר מאוד מעניין. יש דרישה, הקדוש ברוך הוא דורש מכל אדם ואדם שיהיה כנוע, מלשון נכנע. לא להיות אז פנים, כנוע אז פנים לגיהנום, ובושת פנים לגן עדן. זאת אומרת, אמרתי לכם קודם, בושה זה מעלה גדולה מאוד. שלושה סימנים יש בעם ישראל, רחמנים, ביישנים וגומלי חסדים. אם אתה רואה על יהודי שאין בו את השלושה האלה, תבדוק בשורשים שלו טוב, תראה שהוא לא יהודי. חייב שיהיה ביהודי לב רחמן, חייב. זאת אומרת, הוא רואה עכשיו טרגדיה, הוא מתחיל דמעות, הלב שלו נשרף. הוא היה אוכל סטייק, הוא קיבל טלפון, אמרו לו שיש עכשיו איזה אחד שלא עלינו בקומה, כבר אין לו חשק לאכול את הסטייק, כואב לו. אם לא, משהו שם חשוד. או שקורה איזה משהו, מאוד מאוד הוא מתבייש, הוא מסמיק, מתבייש, הוא אוכל אותו, הבושה הורגת אותו. או גומל חסדים, יש איזה צרה עכשיו, מתגייסים לעזור לאיזה חבר, כל הזמן שומעים בארץ איזה זמר התמוטט, אז באים כל הזמרים, עושים לו איזה ערב, התרמה, מתוך הרחמנות של היהודים, כן? להבדיל, כן. אז בכל אופן, זה הסימנים. דרך אגב, שתדע שהרבה מהגויים הם יהודים, רק הם לא יודעים את זה. הם לא יודעים את זה. הנה, אני אראה לך אימייל שקיבלתי לפני שלושה ימים, גוי אחד, לא יאומן כי סופרת, אני אומר לך, האימיילים של הגויים, יום אחד אני אדפיס ספר שיהיה רב מחר. רק מהאימיילים שהצטברו לי ממה שגויים שלחו לי, עזוב יהודים, זה בכלל, אני אומר עם גויים, פלא פלאים. שמע, הוא כותב לי הגוי, ככה הוא כותב לי, הוא אומר לי שהוא כל החיים שלו היה נוצרי, כאילו גוי, עד שהוא שמע שיר אחד בעברית, באינטרנט. איך שהוא שמע את השיר בעברית, מאותו רגע החיים שלו לא אותם חיים. זה הרג אותו, זה יעורר לו את כל הנשמה, פתאום הרגיש שהוא בן אדם אחר, שהוא שמע את העברית, פעם ראשונה בדור, בגלגול הזה, הוא פעם ראשונה שמע העברית. זה כל כך זיזע אותו, שמאותו רגע הוא מחפש כל הזמן יהדות, ועד שהוא גילה את האתר שלי, ועכשיו הוא מתחנן להתגייר, כי הוא ראה את האימות וזה, אז עכשיו הוא כבר מוכן להתגייר כבר, שומעים? אני הייתי בדיוק במוסך שקיבלתי את ה... את האימייל הזה. הבן של המוסכניק שלי זה דתי כזה, איך אומרים? דתילוני כזה, שהוא כבר יותר ירד מהדרך מאשר הוא על הדרך. אמרתי לו, כך, אני מוציא לו את הבלקברי, אני אומר לו, בוא, כך, תתבייש, בוא תקרא. הוא קורא, הוא מתחיל לצחוק, הוא אומר, וואו, איך זה יכול להיות? פעם אחת, עשינו סמינר הרב אמנון יצחק ואני, שם היה מארגן. אתם זוכרים את זה לפני איזה שנה? פה שהיה לנו באפסטייט, אז היה מוצאי שבת, אז אני התחלתי, דיברתי איזה שעה, ואז הרב אמנון יצחק בא והמשיך את הערב. אז היה לי איזה בחור אחד עם שני הגילים פה באוזניים, דווקא הוא גר פה בקווינס. איזה בחור צ'יק שאח שלו חרדי בישיבה, היה אצלנו בישיבה עד שהוא הלך לארץ, והבחור צ'יק הזה, אתם יודעים, הוא מתנדנד כזה, לא יציב, לא רוצה. הוא מצד אחד מראה סימנים, מצד שני הוא ככה אגוז קשה. תוך כדי שאני אומר לו, אני מספר לו על גויים, תתבייש לך, תראה, גויים רוצים להתגייר, מתחננים, מוכנים לעזוב את האישה שלהם, את הילדים, את העבודה, את הבית, להפסיד הכל, רק בשביל להיות חרדים, לשמור מצוות, לבוא להתגייר, והם לא מכירים עברית ושפה, ומה הם יעשו. הם יודעים ביודעין, אני הולך להרוס לעצמי את החיים בעולם הזה, רק בשביל האמת. ואתה ככה, שאתה יודע את האמת עם שני הגילים, אתה לא מתבייש, איך שאני מדבר איתו, נכנס אימייל מגוי. אני מסתכל בבלקברי, אני מתחיל ככה, אני מדבר איתו, אני אומר לו, בוא תראה מה בא. הוא תופס את הראש, אומר, אני לא מאמין. אומר לי, אני מתבייש. הוא אומר, אני מתבייש, אני ממש מת מבושה. הוא ראה מה הגוי כותב. טוב, נתקדם הלאה. אז התורה אומרת ככה, כיוון שאדם צריך להיזהר מה יוצא לו מהפה
אז הקדוש ברוך הוא אמר לאדם, אני רוצה שכל אדם יהיה קנוע, מלשון קנייה. קנוע, לא אספנים. ואז יש דבר מאוד מעניין. הגמרא מביאה סיפור על אחאב. שמעתם על אחאב? מלך ישראל הוא היה. מלך. והייתה לו אישה, קראו לה איזבל. באמת היה צריך להחליף את האלף להי. זה יותר היה מתאים לה. אבל מה נעשה? זה כתוב במקרא עם א', והיא הייתה מרשעת לא קטנה, והיא באה לבעלה, לא סתם כתוב אישה בונה, אישה הורסת, היא חיממה אותו על איזה צדיק אחד, קראו לו נבות, נבות הקרמלי, מה השם שלו? נבות הקרמלי. הוא היה לו שדה, המסכן הזה, צדיק, היה לו שדה, הם רצו לקנות ממנו את השדה והוא לא הסכים. זה נקרא חמס. מה זה לחמוס? יש לעשוק, יש לגנוב, יש לגזול, יש לחמוס, כל אחד זה שונה. למשל, לגנוב זה בסתר, לגזול זה בפנים שלך, גוזל אותך, כן? לעשוק זה הכוונה, הוא צריך לשלם לך בזמן, והוא עושק, לא משלם אותך, עושק שכר שכיר למשל. ולחמוס זה הכוונה, הוא בא, שם לך את הכסף ולוקח לך את זה בכוח, כמו המאפיה. באים, אומרים לך, we like your restaurant, כמה רסטורנט בדקנו, זה שווה 100,000 דולר, הנה כך 120,000 דולר, עד מחר תתפנה. אין לך הרבה ברירות. יש איזה אחד, זה הבן דוד של החבר שלך, שגזל ממני הרבה כסף, בלי להגיד שמות, אף אחד לא יודע על מי אני מדבר, רק אני והוא. הרבה כסף הוא גזל ממני. ובכסף הזה הוא ברח לארץ, לא ברח כי אני לא רדפתי אחריו ולא טבעתי אותו, לא כלום. חיכיתי שישלם, לא שילם, אמרתי, יש ברוך הוא כבר ישלם לו, אצלי זה בדוק, אני יודע. מי שעוזר לי מרוויח, מי שמכניס לי סכין, יש ברוך הוא רומס אותו. זה כבר בדוק, לא בגלל שזה אני. כל יהודי זה ככה. רק צריך לראות את העיניים, מי שרואה, אז מי שבודק ויודע איך זה עובד, אז הוא רואה גם את הצדק. מי שלא, אז הוא לא יודע למה לחפש. קיצור, הבן אדם הזה לקח את הכסף, ברח לארץ. מה עשה בכסף הזה? הלך לקנות מפעל בראשון לציון של עופות. זה מפעל שהיה כזה חצי בפשיטת רגל. מפעל רציני, ששוחטים שם עופות, משווקים לכל הארץ. הלך, קנה את המפעל הזה. הוא מסתם הוסיף גם עוד הרבה כסף, כי זה לא הספיק לקנות כזה מפעל. אחרי שבוע שהוא שם, פתאום באים לו המאפיה. אומר לו, מה אתה עושה פה? אומר, אני הבעל הבית החדש, והוא יש לו כזה פוזה. אני הבעל הבית החדש, אומרים לו, חביבי, יש לך פה שבוע ימים פנות מפה את הכל, זה הכל שלנו. אומר לו, מי אתם? אנחנו עולם התחתון, אנחנו נתנו הלוואה לבעל העסק פה, והוא לא שילם, והעסק הזה משעובד לנו. הוציאו לו איזה פתקה, אתה רואה? הכל משעובד לנו. כל מה שגנב פי 10 הפסיד. אין, לעולם לא יכול אדם להצליח ממשהו שעושה נגד ההוראות של הקדוש ברוך הוא. אז למה הקדוש ברוך הוא לא רומס את הגנבים על המקום? כי זה יבטל את כל הבחירה. לא יהיה בחירה. מה? כל אחד שתגנוב אתה מיד מפסיד, אז מי יגנוב? מי יגנוב? גנבת 1,000, מיד הפסדת 2,000. אז אף אחד לא יגנוב. אז זה ניסיון. ניסיון פירושו גנבת, קנית מרצדס, ואתה נהנה שנה ממנה, עד שבאה המכה. אם זה היה בא מיד, אז מי יגנוב? אותו דבר בצדקה, כל אחד שייתן צדקה מיד ירוויח, אז מי לא ייתן צדקה? מי? צריך אמונה, זה לא פשוט. חייבים, חייבים שיהיה ניסיון. בקיצור, אחאב הזה, בא, אשק אותו, אז התורה אומרת, גם הרג אותו בסוף. אז מכאן בא הביטוי שאתם שומעים הרבה, הרצחת וגם ירשת? לא מספיק רצחת, גם לקחת את הרכוש? כן? קודם הוא לקח, אחרי זה הוא רצח. כן, בסדר, לא משנה. אז זה הנקודה פה עכשיו. בקיצור, אז הקדוש ברוך הוא שלח את אליהו הנביא לאחאב. לאחאב. אומר לו הנביא לאחאב, במקום שנשפך הדם של הנבות הזה, שם הכלבים ילקקו את הדם שלך, באותו מקום. ככה הקדוש ברוך הוא אמר לי להגיד לך. עכשיו, אם היית בא היום לאיזה מלך רשע, היה צוחק עליך. אתה מפחיד אותי. אבל הוא, עם כל הרשעות שלו,
היה לו גם נקודה שהוא נרתע, הוא נבהל. אז מה קרה מיד הוא עשה? מיד חזר בתשובה על הדבר הזה, לא על הכל. על העניין הזה, מיד הוא לבא סק, סק. שם אפר על הראש, צם, ישב, בכה, התחנן. מה פתאום כתוב? פתאום כתוב שהקדוש ברוך הוא שולח עוד פעם, בא עוד פעם לאליהו הנביא, מה הוא אומר לו? הראית כי נכנח אב לפניי? כך הקדוש ברוך הוא אומר לאליהו, ראית איזה יופי? איך הוא נכנע? הגאוותן הזה הוריד את עצמו. מה היה הפיצוי על זה שהוא נכנע? מכאן אתם רואים ראיה שלהיכנע תמיד מרוויחים, אף פעם לא מפסידים. לכן בתפילת 18 מורידים את הראש והולכים אחורה שלושה צעדים, הנה אני נכנע. מה היה הסוף? הוא אמר לו הקדוש ברוך הוא, בגלל, כן, בגלל שהוא נכנע, לא אביא את הרעה בארץ בימיו. שומעים? כל מה שעמדתי לעשות לו, עמדתי למוטט אותו, שהכלבים יאכלו את הבשר שלו ואת הדם שלו ילקקו, הכל אני חוזר בי. רק בגלל מה? שהוא נכנע. לא בגלל שהוא צם. לא בגלל שהוא לבא סק. רק בגלל שהלב שלו נשבר. זה מה, זה מה שאומרים בברית מילה, לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תפזה. אתם יודעים, כל החיות הכשרות, כל הבהמות הכשרות, הן בהמות נכנעות. אין אצלנו אף בהמה כשרה שהיא תוקפת וטורפת. נמר לא כשר, הוא טורף. דוב לא כשר, הוא טורף. כלב לא כשר, הוא טורף. שועל. לא, אף אחד מהם לא כשרון. מי כשר? כבש, שא, תיש, פרה. כל הנכנעים. צבי, איילה. שועל טורף? כן, בטח טורף. מה זה שועל? ראית מה זה שועל? איזה שיניים יש לו? איך הם טורפים? בקיצור, מה רואים מפה? שכל החיות הכשרות, את מי הקדוש ברוך הוא רוצה על המזבח? מי מותר להקריב על המזבח בבית המקדש? אלה שנכנעים. ולא רק זה, את מי יש לנו 10 חיות ובהמות כשרות? איזה מהם הקדוש ברוך הוא אמר להביא על המזבח? רק אלה שנמצאים אצלך בגינה. צבי לא מביאים על המזבח. למה? קשה מאוד לתפוס אותו. איפה תשיג אותו? ג'ירפה. איך תביא ג'ירפה עכשיו למזבח? צריך 20 מי שיביאו אותה. גם שהקדוש ברוך הוא נותן לנו מצוות, הוא דואג שאנחנו נוכל לעמוד בהם. הוא לא נותן לנו מצוות לא הגיוניות. כל מה שהקדוש ברוך הוא אמר לנו לעשות, איך אומרים באנגלית? זה piece of cake. זה קלי קלות. רק היצר הרע מראה לאדם שזה כאילו הר שצריך לחצות אותו. מה הראיה? כתוב, כי לא בשמיים היא. לומר מי יעלה השמיימה ויביא לנו אותה ונעשנה. הוא לא מעבר לים היא. לומר מי ילך מעבר לים ויביאנה ונעשנה. כי קרוב אליך הדבר בפיך ובלבבך לעשותו. קלי קלות. קלי קלות. ככה השם אומר. אם השם אומר שהתורה היא קלה לביצוע, ואנחנו מרגישים שהיא קשה, נכון? אצל מי הבעיה? מי צודק? מי יודע יותר טוב? הקדוש ברוך הוא או אנחנו? השם אומר לך, חביבי, התורה שלי שנתתי לך היא קלי קלות. Piece of cake. ואנחנו אומרים, וואו, קשה. קשה להיות דתי היום, קשה. מה הבעיה? אצלנו. משהו אנחנו לא עושים טוב, לא? אם החברה שנותנת לך עכשיו מכונית פרארי ואומרת לך, חביבי, הפרארי מגיע מאחד ל... ל-100 קמ"ש בשתי שניות או בשלוש שניות, ואתה רואה שהפרארי שלך עגלה לוקח 17 שניות, אז אתה אומר, מה הם בלבלים את המוח? זה 17 שניות. וכל החברה אומרת, חביבי, זה כך וכך שניות. מה, הפרארי שלך, יש בה משהו לא בסדר, תבדוק. משהו אצלך לא בסדר. אם קשה לך להיות דתי, משהו אצלך לא בסדר. זה לא אמור להיות קשה. אתה אמור להתלהב כמו אש. כתוב כי אש על המזבח תוקד. שהיו מקריבים אש בבית המקדש, היו מבעירים אש על המזבח, הייתה יורדת אש מהשמיים לעיני כולם. מלחכת את הקורבן. האש שהיו מדליקים זה כלום לעומת האש שהייתה יורדת מהשמיים.
זה אחד הניסים בבית המקדש. כולם היו נרתעים, אש יורדת מהשמיים, כמו ברק, למזבח. מה לעשות פה? שקודם כל אדם צריך להעביר אש מלמטה, ואז באה אש מלמעלה. צריך שהלב של האדם יברר, אש, להתלהב. מה כתוב בתורה? כתוב, הנני, הקדוש ברוך הוא כועס עלינו ומעניש אותנו, על מה? מה כתוב בתורה? לא כתוב כי לא שמרנו מצוות. היום גם לא שומרים בכלל. אני מדבר בזמנם ששמרו, כולם שמרו, עד לפני 200 שנה. מה כתוב? על זה שלא, על שלא עבדתם את השם אלוקיכם בשמחה ובטוב לבב. שומעים? על מה אני מחלה אתכם? על מה אני מעניש אתכם? על מה כל המכות? לא על זה שלא שמרתם, שמרתם, אבל לא שמרתם בשמחה ובטוב לבב. אך איזה כיף לשמור שבת, אך איזה כיף להניח תפילין, לשעבד את המוח ואת הלב למלך מלכי המלכים, אך איזה כיף לאכול כשר, אך איזה כיף ללמוד תורה. מה? זה צריך לבוא. אם אין אהבה, משהו אצלנו לא בסדר. יש דפקט בסיסטם. יש משהו לא בסדר בסיסטם. משהו לא בסדר בסיסטם. אז אמרתי, אחאב נכנע, והקדוש ברוך הוא ביטל את כל הגזרות שהיו עליו. דבר נוסף, צריך לדעת, כתוב ככה, תראו. בת של תלמיד חכם אחד נהרגה בשובה ממירון. אתם יודעים, הרבה הולכים למירון, לקברו של רבי שמעון בר יוחאי. כשהיא חזרה עם הנהג שהסיע אותה, בחורה צעירה, אז הייתה תאונה והבחורה נהרגה. ואבא של הבחורה הזאת היה רב, באו המון אנשים לבית, לשבעה. הנהג המסכן הזה היה חייב לבוא, לא נעים לו, זה הנהג של המשפחה. אבל הוא בא וכולו בוכה ומת מבושה, והוא נכנס לשבעה, ואיך שהוא נכנס, רץ אליו הרב, האבא שלו ליד כולם, הוא אומר לו, למה אתה מתבייש? בוא, כנס. הוא אומר לו, איך אני יורק את עצמי, אני משתגע, אני נהגתי והיא מתה, הבת שלך, אני אין לי מנוחה, אני כבר, הלוואי שאני הייתי מת. איך מדברים המסכנים? בקיצור, הוא אומר לו, חס ושלום, מה פתאום אשמתך? אתה לגמרי נקי, מה אתה מדבר שטויות? זה האבונות שלנו גרמו, הוא אומר לו. זה לא אשמתך, אנחנו אשמים. ומה הראיה שאני לא אומר לך את זה רק בשביל שתרגיש טוב? איך שנגמר השבעה, אנחנו נוסעים למירון ואתה תהיה הנהג. חיים והמוות זה ביד הנהג, הוא אומר לו. מה, לקחת סמים? היית שיקור? נסעת והייתה תאונה, זה האבונות שלנו גרמו. העוונות שלנו גרמו. לפני שמסיימים, תראו, יש בארץ ישיבה, זה נקרא באר יעקב, ישיבה בבאר יעקב. אז יש אחד שם, הרב גליק, הוא מלמד שם. יום אחד הוא בא, הוא רואה שיש איזה ניצול שואה שמוכר קונטרסים, ספרים בדוכן, שם לעצמו איזה בסטה שם מול הישיבה. הוא עומד שם, הוא רואה, אף אחד לא קונה ממנו כלום. זקן אחד עם מספר על היד, והוא לא קונה ממנו. איך אמרתי לכם, יהודי אמיתי לא יכול לראות יהודי אחר סובל ולעבור כאילו לא היה כלום. הרי כתוב, כי קרה חמור שונאיך, חמור של השונא שלך קרה, נפל מהמשקל. כתוב, עזוב, תעזוב אמו, אתה חייב לרוץ לעזור לו. אסור להתעלם. למה כתוב בתורה שונאיך? קל וחומר זה שאוהב אותך, ועל השונא שלך אתה צריך לרוץ לעזור. זה אדרבה, נתינה ועזרה מולידה אהבה, כן? בקיצור, אז מכאן דרך אגב לומדים את החיוב, כמה כל יהודי חייב להחזיר בתשובה יהודים אחרים. הוכח, תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. למה? כי אם החמור של החבר שלך סובל וקרה, אסור לך להתעלם ממנו. חמור, מה זה חמור? כן? אתה חייב לרוץ ולעזור לו ולהרים אותו, למנוע ממנו את הסבל ואת כל הקריסה הזאת. אחיך, אדם בשר ודם, יהודי, לא קל וחומר. בקיצור, רואה הרב הזה שהניצול שואה הזה עומד שם מגרה זבובים, רץ מהר לישיבה,
רבותיי, רבותיי, כל עם היה, יש יופי של ספרים שם למטה, חייבים לקנות, כל אחד חייב לקנות משהו, חייב, צועק. מהר כל התלמידים ירדו, תוך דקה 100 איש מסביב לדוכן שלו, אז הכן לא הבין מה קרה. עד עכשיו לא בא שני זבובים, עד עכשיו, ירדו לו 100 במכה, עשו לו את השנה. שומעים מה זה? מה זה שהיה? למה? הוא ראה שהזקן הזה סובל, הוא אומר, אמר בלב שלו, זה כבר סבל מספיק בחיים. זה ניסיון מהקדוש ברוך הוא הביא אותנו אלינו לישיבה. איך אנחנו יכולים להתעלם ממנו? זה מה שאני תמיד אומר, מי שיש לו עסק, ובאים לו תלמידי ישיבה, תלמידי ישיבה, לקנות ממנו משהו, נגיד שהם צריכים לקנות ממנו משהו, לא יודע מה, מתנה, חליפה, עניבה, תלוי מה אתה מוכר, נעליים. אם הוא עמיד בעל העסק הזה, לא מדבר כמו רוב העסקים היום שכולם פושטים רגל, נגיד שיש לו באמת פרנסה יפה, והוא יכול להרשות לעצמו לתת לו איזה מתנה, הוא מרוויח, הוא לא מפסיד. אומר לו, אתה לומד תורה, תן לי להיות שותף שלך במצווה, קח את זה מתנה. או מחיר עלות, אם הוא לא יכול להרשות לעצמו מתנה, מחיר עלות. או אם הוא לא יכול מחיר עלות, הנחה גדולה, אמיתית, לא בלוף, סיפורים. למה? זה מראה לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, אני לא עושה את זה בשבילו, עושה את זה בשבילך, למה? למה אני מעריך אותו? כי הוא לומד תורה ואתה אוהב אותו. מי שלומד תורה אתה אוהב אותו. יושבים באוהלה של תורה, אתה אוהב אותו, גם אני אוהב אותו. אני לא אוהב אותו בגלל העיניים היפות שלו. אני אוהב אותו בגלל שהוא יושב ולומד תורה בזמן שיכול ללכת לעשות ביזנס. זה גיבור. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. לכן כל דבר, אם אתה חשמלאי, אני יודע מה, אינסטלטור, אתה בא לבית של מישהו שהוא לא עלינו, אני יודע מה, הוא עני והוא איזה אברך בישיבה, זה זכות שלך לעשות לו. סיפרתי לכם את הסיפור עם השיפוצניק שבא, אינסטלטור שבא לבית, סיפרתי לכם פעם או לא? זה סיפור של מיליארד דולר זה. אינסטלטור אחד בא לבית של אלמנה עם יתומים, היא מראה לו שיש לה נזילות בכל התקרה, ואתם יודעים, בארץ הכל לבנים, צריך לשבור, וואו, זה עבודה קשה, זה לא כמו פה באים מספריים, גוזרים את הכל, מתקנים. שם צריך פטישים ולבנים, ועבודה רצינית, לתקן את הנזילות. אומר לגברת, זה שבוע עבודה, וכך וכך, הון של כסף. והיא מסכנה, מה תעשה? אין לה ברירה, אם לא כל הבית יוצף. ואחר כך זה ירד גם לשכנים, יתבעו אותה, אין לה ברירה. בקיצור, היא חייבת. אומר, טוב, תעשה. תוך כדי העבודה, המסכן הזה, מה רואה? שהם העניים מרודים, אלמנה עם ילדים, אין בעל בבית, ואין להם בקושי לאכול, רואה איך הם חיים. הלב שלו לא נתן לו לחייב אותה. אז מה הוא אומר לה? אומר לה בסוף העבודה, גברת, יש לי גוד נוז בשבילך. אני הסקתי לך מימון מהעירייה, יש פרויקט שיקום השכונות, ואני סיפרתי על המצב שלך פה בבית, והם הסכימו לממן את העבודה. כל מה שאת צריכה לעשות זה לחתום פה ופה, ולא, אל תדאגי לי, אני מקבל יותר כסף. זה טוב לי, זה טוב לך. את לא צריכה לשלם כלום. שמברך אותך, מברך את אותו שעה, איזה נס. לא ידעתי כבר מאיפה אני אלווה את הכסף. והלך. בינתיים, במשך השנים, הקדוש ברוך הוא בירך אותו, לא היה פרויקט שכונות ולא בטיח, כן? זה ברור. הוא סתם סיפר לה סיפור, כי ידע שהיא תתבייש. תגיד לה, ראיתי שאת ענייה, אז אני לא מחייב אותך. כדי שהיא לא תתבייש, הוא סיפר לה צ'יזבט. בינתיים, הקדוש ברוך הוא בירך אותו, הוא גדל. הוא נהיה אינסטלטור תעשייתי, כבר עושה בניינים, כל מיני פרויקטים. יום אחד הוא מקבל הזמנה לבניין שלם. לעשות צנרת וזה, זה יופי של עבודה. הוא נוסע לפתח תקווה, מקום תעשייתי, כן? והוא נכנס שם למפעל, איפה שמוכרים ציוד של אינסטלציה וזה, והוא מביא רשימה שלמה, צריך ברגים, צריך צינורות, צריך זה, צריך פה, הוא מביא רשימה שלמה של כל מה שהוא צריך לבניין, ונותנים לו מחירים, מדפיסים לו עלות מחיר, ותני לי לחשוב על זה, אני אחזור אליכם. נוסע למשרד שלו, למחרת בבוקר, עוד הוא לא הספיק לפתוח את הביזנס, הוא רואה מסעית ענקית עם פועלים מגיעים למשרד שלו. הוא אומר, מה זה זה? הוא מסתכל על זה, רואה ציוד, אינסטלציה, ספקי אינסטלציה, המקום שהוא היה שם אתמול, כבר שולחים לו את כל ההזמנה. הוא אומר, אני לא הזמנתי עוד כלום, מה אתם מביאים עכשיו? הוא אומר להם.
אומרים לה, אדוני, מה אתה, אנחנו סך הכל פועלים, סבלים, נהגים, מה אתה מבלבל לנו את המוח? תלפן, דבר איתה. לנו יש הוראה לפרוק כאן את כל הציוד, יש לנו עוד ארבע עבודות היום. אל תעכב אותנו, תדעי לך, אנשים עצבנים. אין לי להוריד וללכת. לא, אתה לא מוריד. ויכוחים, עוד מעט רכות. הוא מהר נכנס למכונית, מהר הוא נוסע, פתח תקווה שם, הוא מגיע למקום, אומר לה, מה זה גברת? מה זה שלחתם לי את המסעית? אני לא משלם כלום. אני לא נתתי לכם את האוקיי. אומרת לה, אדוני, אני לא מבינה, תראה, כתוב לשלוח לכם, וזה כתוב גם ששילמת, שולם. עכשיו הוא כבר בטוח שעושים עליו קומבינה רצינית. למה? הוא עושה, תראה, לאלה, יפרקו את הציוד, עוד מעט תשלחו לי עם ריבית והצמדות. בקיצור, בלחץ רציני. היא אומרת לי, אדוני, אני רק פקידה פה, אתה רוצה לדבר עם הבוס? הנה, צורי שם למעלה, לך דבר איתו. שני אחים, בוסים, יושבים למעלה במשרד. הוא בשיא העצבים שלו נכנס בפנים וזה. הוא אומר להם, אני באתי לברר מחירים, אתם כבר מביאים לי מה זה, שיטת שיווק חדשה? זהו, אתם מעמידים אותי בפני עובדה? אני לא משלם, אני כבר מראש אומר לך, הוא כבר מתגונן וזה, אומרים לו, אל תדאג. פרויקט שיקום השכונות כבר שלח לנו את הצ'ק. שילמו כבר, העירייה שילמה. אומר להם, מה? אומר לו, הוא, 20 שנה אנחנו מחפשים אותך. אנחנו היתומים, שהיינו ילדים, באת אצלנו הביתה, 20 שנה, איך שנכנסת אתמול, אח שלי ישר קלט אותך. אומר, הנה הוא, איך לא באת לקנות אצלנו 20 שנה, אנחנו הספקים הכי גדולים בארץ. פתח תקווה. 20 שנה חיפשנו אותך, הכל משולם. הון, בניין שלם, מה שאתם רק רוצים. הכל על חשבוננו, כלום אתה לא משלם. זה מה שכתוב, זורע צדקות, מצמיח ישועות. זורע צדקות, היום אתה נותן צדקה, אתה בסוף זורע את הישועה שלה, יגיע הזמן. לא אתה, הילד שלך יקצור, אל תדאג. שום דבר לא ישוב רקם. שום דבר, אנחנו רואים דוגמאות בחז"ל, 500 שנה! אחר כך, הנכד של הנכד של הנכד שלך קצר ישועות ממה שאתה היית. כתוב, אסתר היא מזערו של שאול המלך. מה זכה שאול שתהיה אסתר ממנו? שהוא היה צנוע, צניעות שהייתה בו. 500 שנה אחר כך נולדה אסתר ממנו. כל מיני דוגמאות שאתה נבהל עד איפה זה הולך. אותו דבר לעונש. לפעמים הפוך. 500 שנה אחרי זה אתה משלם את המחיר. איך השבוחה יש לו סבלנות? כל דבר בעיתו וזמנו. לפני שנסיים, אתם יודעים, היצר הרע לא מניח לרגע. אחד, קמצן אחד, הוא מפחד לסחור בית כדי שלא יעלה לו שכר דירה. מה הוא עושה? הוא יושן בחנות שלו. יש לו מאחור עסקים, הוא יושן על עסקים כל יום. הוא גר בחנות, 10 שנים יש לו חנות, הוא יושן שם. הגיע לגיל 30, הוא כבר רוצה להתחתן, זה לא עסק, צריך ילדים, לא? הוא בא לשטחן, איזה שטחן מפורסם בבני ברק, אומר לו, אני צריך להתחתן, תציע לי שידוך. הוא אומר לו, איך אני אציע לך שידוך? אתה גר בביזנס, מאיזה אישה תסכימה? תביא אותה לגור על עסקים שם? תסחור לך את הבית, תקנה בית, תבוא אליי, כשיש לך בית, נדבר על שידוך. עכשיו הוא כזה מהקמצנים האלה שפוחדים ללכת לשירותים שלא יצטרכו לאכול עוד פעם. אז כן, ככה הוא קמצן. בקיצור, הוא מה עושה עכשיו? הוא הולך לאיזה בית, אומר להם, אני רוצה לסחור ממכם חדר. אומרים לו, לא, זה כל הבית לסחירות, לא חדר. אומר להם, תנו לי רק את השירותים. יש שני שירותים, שירותים אחד תזכירו לי. אומרים לו, מה אתה עושה בשירותים? אומר, אני רק צריך חדרון קטן. אומרים, וכמה תשלם? נגיד, ביקשו $1,000 שכר דירה, אומר להם, אני אשלם לכם $300 שכר דירה על החדר הזה. אומרים, יופי של עסק, גם נזכיר את הבית, גם נזכיר את השירותים. אומר להם, אבל יש לי רק תנאי אחד. אני רוצה לתקוע מסמר אחד בקיר. שלא תגידו לי, למה אתה עושה שינויים? אני מסמר אחד רוצה לתקוע בקיר. אומרים לו, זהו, זה הדרישה שלך, רק מסמר, אתה רוצה לשים בקיר? אומר, כן. אומרים, יאללה, סגרנו עסקה. עכשיו זה הבעל הבית גם קמצן. קמצן מין מצא את מינו, בא העורב אצל הזרזיר, קנה, שכר מנו לקח. למחרת הוא מביא חתול מת. חתול מת. תולה אותו על המסמר, זה היה מין וב כזה, תולה את החתול על המסמר והולך.
זה הקמצן השני יושב עם אשתו. אומר לה, את מריחה מה הולך פה? אומרת לו, נורא, מה שקורה פה? מחפשים, הופקים בדלת של השירותים, חושבים אולי הוא בפנים. פותחים, רואים החתול מת, צריכות, זה ריח. באים להוציא את החתול, הוא בדיוק מופיע, מה זה? זה השגת גבול. זה שלי, אתם עשו לכם להיכנס, אני סוחר את השירותים. אומר לו, מה, השתגעת, הסרחת לנו את כל הבית. הוא אומר, אסור לכם להיכנס, אני מותר לי לעשות כאן מה שאני רוצה, זה שלי, אני משלם על זה שכירות. כל יום הביא נבלה אחרת, אלה ברחו מהבית. השתלט להם על הבית. עכשיו הוא חוזר לשטחן, אומר לו, עכשיו יש לי דירה בזיל הזול, תביא שידוך. מה הסיפור? זה המשל. מה הנמשל? כתוב, לפתח חטאת רובץ. היצר הרע, אלוף האלופים, הוא יושב מחכה רק שתפתח לו פתח. איך שפתח את הפתח כתב, הוא נכנס פנימה. אמרנו, לך עכשיו תתנתק ממנו. איך כתוב? הקדוש ברוך הוא אומר, פתח לי פתח כפתחו של מחט, ואפתח לך כפתחו של אולם. שומעים? אותו דבר היצר הרע, לפתח אתה תרובץ. למי אתה פותח פתח? פתחת להשם, פתח לך כאולם. פתחת פתח ליצר הרע, גם הוא פתח לך כאולם. רומס אותך עד הסוף. זה מתחיל במשהו קטן, ככה זה עובד. תראו, איזה חרדי אחד, הוא עובד באיזה משרד בארץ, ויש שם איזה מזכירה לא צנועה, היא התבלבלה, היא חושבת שהמשרד זה חוף הים, אז היא כל יום באה לו, עכשיו המסכן הזה מנסה להיות צדיק, בא לו ככה לפתח חטאת רובץ, מול הפנים שלו במשרד, הוא אומר לה, גברת, תראי, את אישה נשואה, מכובדת, עכשיו שיהיה יותר צנוע, מי אתה שתגיד לי מה להתלבש? חצוף, חוצפן, אתם הגזמתם, אתם החרדים, אוף, אי אפשר פה כבר, וזה... מה הוא מנסה בדרכי נועם? תעשי טובה, תתחשבי בי, זה לא בסדר, אבל אני קשה לי פה, אני חרדי, מה אכפת לי ממך? תתפטר. הוא חושב, אומר, תשמע, אני לא יכול לעבוד, אני צריך פרנסה, מה אני אעשה? מה עשה? לקח את הבגדים שלו, עושה עליהם ספרי נפט, בנזין, שם על כל הבגדים בנזין, עבד את הבגדים שלו, בא למשרד למחרת, איך שהוא נכנס, כולם פסה, מה הריח? היא אומרת לו, מה זה הריח הזה? הוא אומר, מהיום ועלה זה מה שתקבלי כל יום. אני עכשיו בת תבול בבנזין, יושב לך מטר מהזה, זהו זה, את לא תנשמי כל היום. מה זה? חוצפה, אני אתקשר למשטרה, אומר, מה זה פה? דמוקרטיה, לא? מה אמרת אתמול? דמוקרטיה, לא? איש הישר בעיניו יעשה. זה אני אופנה חדשה עכשיו, גדים עם בנזין. יום, יומיים, הוא בא לה עם הבנזין, בסוף היא אומר, אדון משה, בוא נעשה הסכם. אני אתלבש לך, כמו ענוגה וחסודה, ואתה תעשה טובה, תבוא עם גדים לקיים. וככה הוא אילץ אותה להיות רבנית. באמת? כן, זה מעשה שהיה. על זה נאמר בתחבולות, בתחבולות תעשה לך מלחמה. שומעים? בתחבולות, תעשה לך מלחמה, בתחבולות תעשה לך מלחמה. אני איתה רבנית עכשיו. תראו, אלה שלא באים לשיעורים, להרצאות, יש להם שני עונשים. עונש אחד על זה שהם לא באים ללמוד תורה, שזה חיוב של כל אדם ואדם. והעונש השני על זה שהם מחלישים את אלה שכן באים. כי אלה שכן באים, מבחינה פסיכולוגית, מושפעים על ידי אלה שלא באים. כי תמיד היצר הרע יש לו מסעים. מסעים לדבר עבירה. למשל, הרבה פעמים אתה רואה אנשים אומרים, אני אבוא לסמינרים, גם אתה תבוא. מה אכפת לך אם הוא יבוא או לא? אתה בא לשמוע את האמת? אכפת לך ממנו עכשיו? לא, אם הוא בא, אנחנו גם נבוא. זה טבע האדם. אז עכשיו, אלה שלא באים, בגללם יש עוד אחרים שלא באים. לפעמים הוא גם תלוי בו, בטרמפ. כן, בקיצור, מה הראיה מהתורה שהם נענשים קשות, האנשים האלה? מה הראיה? כתוב שבזמן המלחמה היו כאלה שהיו פחדנים, בורחים. רואים קרבות, סוסים, חרבות, בורחים, חוזרים חזרה לכיוון הגבול, לארץ. יש עכשיו מלחמה, הם בורחים חזרה. עכשיו, מה קורה? השוטרים של ישראל היו עומדים מחכים לאלה ששווים. עוצרים אותם ונותנים להם עונשים קשים מאוד בבדין. כאלה עונשים שחייל יחשוב מיליון פעם לפני שהוא רץ. שכבר יעדיף למות, העיקר שלא יחזור. למה?
מה כל כך נורא? הוא פחדן מסכן, מוג לב, עזוב אותו, תן לו לברוח, כי הוא מרכך את ליבותיהם של שאר החיילים. כל החיילים מבחינה פסיכולוגית מאבדים את הביטחון. תראה, חיילים שלנו בורחים. לכן הערבים, שהם אלופי העולם בשקרים, הערבים, כבר במלחמת ששת הימים שכבר כבשו אותם, פוצצו להם אלפי טנקים, אלפי מטוסים, אלפים של שבועים יושבים ככה עם העיניים על הראש, הם עוד משדרים ברדיו שם במצרים, ובדמשק כבשנו את תל אביב, תל אביב עולה באש, הרגנו 20,000 טנקים, הפלנו 100 מטוסים היום, סתם שקרים הכל. למה? כדי להעלות את המורל של החיילים. ככה היה, תבדקו אם אני מגזים או לא. ככה היה! אנחנו כבר מוטטנו אותם סופית. נגמרה המלחמה, עם כל הטנקים שלהם עולים באש, הם עוד משדרים מוזיקה, זה בסמילה, זה, אנחנו מביסים את הציונים. אם אלה אלופי העולם בשקר, הם מבינים מה זה מורל, התורה כבר אומרת לך, חביבי, אתה מחליש את החיילים האחרים, אז הם נענשים קשות. זה סך הכל במלחמה, ביג דיל, מה זה מלחמה? לימוד תורה כנגד כולם, זה הרבה יותר חשוב ממלחמה. לימוד תורה! אז בגלל שאתה מחליש יהודים אחרים שלא ילמדו תורה, אתה אחראי על כל התורה שהם לא לומדים, כי זה אתה. אם אתה למשל בישיבה ואתה לא קם בבוקר, אז אחרים גם כן נחלשים בגללך. אתה לא בא לתפילה, גם אחרים לא באים. יש שאלה בגמרא, בא מר עוקבא לרבי אלעזר. הוא שואל אותו, הוא אומר, יש איזה כמה שמטרידים אותי. לא נותנים לי ללמוד תורה בנחת. מטרידים אותו, עושים לו פנצ'ר באופניים, לא יודע מה, מטרידים אותו. אני רוצה למסור אותם לגויים. שידוע שמוסר, מוסר זה, הוא לא מצטרף למניין. אתם יודעים מה זה מוסר? אחד שמוסר יהודי לגויים. זה אבון נוראי, הוא לא מצטרף למניין, הוא בחרם. אסור למסור, לא רק את היהודי, גם את ממונו אסור למסור לגויים, אסור להלשין עליו. מתי מותר שהיהודי הזה מהווה סכנת חיים? אם לא תמסור אותו למשטרה, הוא יהרוג אותך. אז מותר לך להסגיר אותו. הוא מכה אותך, הוא יורד לחייך, אז מותר. הוא גנב מועד, הולך, מזייף, גונב מאנשים כל יום צ'קים. אז אחד כזה חייבים לדווח עליו. כן, זה כן. אבל סתם יש לך איתו סכסוך בביזנס, תחרות, גנב לך את החברה, לא יודע מה, אסור בשום מחיר. אז הוא שואל אותו, האם מותר לי להסגיר אותם? אז מזה שהוא שאל אותו, שהוא היה בגדול עולם, מר עוקבא, זה אחד המוראים המפורסמים בתלמוד, מזה שהוא שאל את הרב כזה שאלה, מה רואים מפה? שהיה צד להתיר למסור את אלה שמפריעים לבחורי ישיבות ללמוד תורה, למסור אותם לגויים שישחטו אותם, בלי שום רחמים. התשובה שלו הייתה אסור למסור אותם, אבל זה היה קרוב מאוד למותר. מבינים מה מדובר פה? אז אמרתי, נתתי דוגמה, אחד גנב שפורץ לבתים, כל יום גונב ממישהו אחר, ומדברים איתו, ומזהירים אותו, וזה לא עוזר, מותר למסור אותו למשטרה. מעשה באיזה גנב אחד שהיה, אתם תאהבו את זה. הגנב הזה יום אחד בא לבית הכנסת, והגבאי עומד, מסתכל עליו, מה עושה כאן זה בבית הכנסת? זה כל יום פורץ לבית אחר. עומד מול ארון הקודש ככה, מתפלל וזה, ובוכה. והגבאי שומע, הגבאי שומע שהוא אומר, ריבונו של עולם, תן לי רוח הקודש. אז הגבאי אומר, אני תכף יחנוק אותו במו ידיי. לא מספיק, הוא בא לבקש רוח הקודש. אז הוא בא אליו, אומר לו, פרא אדם שכמותך, תבקש להיות בן אדם, מה אתה מבקש רוח הקודש? מה אתה, איזה רב, רוצה רוח הקודש? אחרי שהגבאי נרגע, אומר לו, תגיד, מה בדיוק אתה צריך רוח הקודש? מה אתה עושה עם זה? הוא אומר לו, אני אגיד לך, אני לפעמים פורץ לבתים באמצע הלילה ואני לא יודע איפה התכשיטים והכסף של בעל הבית, אז אני מנסה פה, פותח מגירות, ארונות, תמונות, אני מזיז, אני מחפש, בינתיים כל הרעש הזה שאני עושה, הבעל הבית מתעורר ואז הוא בא, יוצא לגדי ואז אני עלול מהלחץ להרוג אותו. הרי ככה כתוב בתורה, גנב הבא במחתרת מותר להורגו, לא? כי מי יודע, אולי מרוב שהוא בעול הוא יהרוג אותך, אז לכן לך מותר להרוג אותו. זה מה שקוראים בארץ חוק שי דרומי. שמעתם על זה? זה בתורה כבר דיברו על זה. לא צריך את בית משפט של הפלגמטים להגיד לנו אם מותר להרוג פורץ שבא בשתיים בלילה ומחזיק אקדח ביד. מה עוד אתה רוצה? אם אותו לא נהרוג, את מי נהרוג?
בקיצור, אז הגנב הזה בלחץ, כיוון שהוא יבוא להרוג אותי, אז אני צריך להרוג אותו, הרי זה מלחמה מי יהרוג את מי קודם. אז הוא אומר, אני מבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לי רוח הקודש, איך שאני נכנס לבית ישר אני יודע איפה תכשיטים, וככה תימנע שפיכות דמים. אז הגבאי הזה אומר, רבותיי, תראו עד איפה הטמטום יכול להגיע. הגנב מאמין שיש בורא לעולם, מאמין, של מה הוא בא לבית הכנסת לבקש ממנו, יודע. מבין ממנו שאפשר בכוח התפילה לקבל רוח הקודש, הוא מבקש רוח הקודש, הוא מתפלל בדמעות. אבל במקום להתפלל אליו, תן לי פרנסה ביושר, הוא מתפלל אליו, תעזור לי להיות גנב מוצלח. מה אתה רואה מפה? שהאדם שלא רוצה להשתנות לא יעזור כלום. זה מה שנקרא נבל ברשות התורה, מה שאמרתי קודם. הוא מתאים את התורה אליו, הוא החליט להיות גנב, עכשיו הוא מתחיל, אחד בא לבית הכנסת, פתאום הוא שכח שיש לו $1,000 בכיס, ועוד דקה שבת. הוא אומר, איפה אני אחביא את זה עכשיו? יגנבו לי את זה. מה עשה? לקח חומש, שם את זה בעשרת הדיברות, איפה שכתוב לא תגנוב. אמר שאחד יבוא לגנוב, יראה כתוב לא תגנוב. בא מוצאי שבת, הוא רואה 500 בתוך החומש. איפה ה-500? ליד ואהבת לרעך כמוך. העבירו את זה לשם. איזה חסיד גור אחד קנה אוטו, אוטו חדש. עוד לא הספיק בטח אותו אפילו. יום שישי הוא בא הביתה, כולו מאושר, הריח של הריפודים עוד, הכנה אותו ברחוב, איך הוא בא שבת בבוקר, הוא יוצא מהבית, חשכו עיניו, נעלמה המכונית. אומר, וואו, איזה שבת שחורה, איזה אסון. גמר להתפלל, אחרי כמה שעות, אחרי שאכל קצת קוגל וזה, יוצא מהבית הכנסת, הולך לביתו, פתאום מה הוא רואה? המכונית חזרה למקום. מה עולה? אני מדמיין, מה הולך פה? אני במו אליי ראיתי, האוטו לא היה פה בבוקר. מוצא שבת, הוא מהר נכנס לאוטו, רואה פתקה, מכתב מהגנב. אדון בעל הבית היקר, כבר גנבתי לך את המכונית וכבר נסעתי כמה קילומטרים. אבל איך שהדלקתי את המכונית, הרב הזה ששמת לי בתוך הזה, היה מדבר על לא תגנוב. 20 דקות אני נוסע, הוא קודח לי בראש, כשמשלמים על הגנבות ביוקר, צריך לשלם כפל, ואי אפשר לברוח מה כזה, כבר נכנסתי לכזה לחץ, זכית, החזרתי לך את האוטו. מעשה זה היה בארץ, זה לא בדיחה. החזיר לו את האוטו עם מכתב. איי, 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 איי. איי, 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 איי. טוב, עוד דקה ונסיים. כיסיתי פה כמעט את כל מה שרציתי לדבר עליו. בשיעור הבא, בעזרת השם, אני רוצה גם לדבר על דברים שהופכים את האדם לרשע ואף אחד לא יודע. למשל, כולם יודעים שאם אתה מחלל שבת, אז לפי התורה אתה רשע. אתה גנב, אז אתה רשע. אתה מדבר לשון הרע, אז אתה רשע. אתה אוכל טרף, אז אתה רשע. זה כולם יודעים. אבל יש הרבה דברים שאף אחד לא חולם. שאתה יכול להיות רשע גמור ולצער את הבריות, ואתה בכלל לא מתכוון. אתה מוסר את נפשך להיות צדיק, ובפועל אתה גורם לחילול השם, אתה מונע תשובה בישראל, אתה גורם לאנשים שידברו נגד הדת, כיוון שאתה לא שם לב למעשים שלך. לדוגמה, אתה יוצא מהבית בבוקר בלי לצחצח שיניים. אז מה אתה אומר? מה, גם זה כתוב בתורה? כן, חביבי, בטח. חילול השם, מה זה? זה כולל בתוכו מיליוני פרטים קטנים. מה זה חילול השם? להסני שם שמיים ברבים, שרואים אותך בתור נציג של התורה, ואתה מדבר ויוצא לך ריח של נבלה מהפה על הבוקר, אפילו בבית הכנסת. מה האנשים אומרים? איזה מין דבר זה? תראה אותם אלה הדתיים, או אחד שאוכל שום על הבוקר בגלל שהוא רוצה להיות בריא. אז בגלל שאתה רוצה להיות בריא, כולם יסבלו במשרד בגללך? או איך שאתה לבוש, או בקיץ שאתה מזיע וכולך דביק ואנשים באוטובוס נחנקים ממך. כל הדברים האלו, יש לי מאות של דברים שאף אחד לא חושב עליהם. אם זה בשיחה, אם זה באיזה דברים שכדאי לתת עליהם את זה. אני עשיתי את ההרצאה הזאת באנגלית, יצא מאוד מוצלח. אנשים
התפעלו מאוד. אז אני חושב שבעברית זה יהיה עוד יותר מוצלח בעזרת השם. זה בשבוע הבא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.